שלום לכולן, ברוכות הבאות. גוגל שלח לי תזכורת לפני כמה ימים לעולם של אתמול, כמו שסטפן צווייג קורא לזה, לאירוע אמיתי שהיה בביתו של שגריר שוודיה בישראל, שבו חוץ מסמלה לבשתי גם נעלי עקב במקום הקפקפים שיש לי עכשיו, ודיברתי על סוג של נשים חרדיות בהקשר של החלטה 1325 של האו"ם. הקישור הזה בין המאבק שבי, ייצוג של נשים חרדיות בפוליטיקה וסביב שולחן מקבלי ההחלטות והחלטה 1325 של האו"ם, היה מאוד מאוד לא טריוויאלי, לא מובן מאליו, ובהתחלה אפילו בכלל לא מובן. אבל עורכת הדין נטע לוי מתח מעקי כל הזמן אמרה לי, אסתי אל תדאגי, את 1325, שמחי עליו. אם אין נשים חרדיות סביב השולחן, זה לא 1325. אם אין נשים ערביות סביב השולחן, זה לא 1325. אין 1325 בלי תמתתה. בשנתיים האחרונות היה לי עוד הרבה שעות של נטע לוי, והרבה שעות של 1325, כחלק מוועדת ההיגוי לציון 20 שנה להחלטה, בכל מיני אירועים, לא יודעת אם שמתם לב שיש פשוט שפע מדהים ומבורך של אירועים שלקח איזה שנה לתכנן אותם, וגם התחלתי ללמד פה בתוכנית ללימודי מגדר, מה היא חושבת שהגיע הזמן להעלות את הרף. בכובע אחד שלי אני עדיין אסתפק באישה חרדית, כל אישה חרדית, גם כזאת שאני ממש אבל ממש לא רואה בתנום ההשפעה שלה לכנסת, אבל אני חושבת שבורחנו רובנו, וגם אני בכובעים אחרים שלי, ואנחנו לא תקועות עדיין במאבק הסופרג'יסטי של 1900 ומשהו, ואנחנו לא צריכות להסתפק באיזשהו רף שהתאים לתחילת המאה ה-20. במסגרת הקורס לנשים בפוליטיקה שאני מלמדת כאן, אז הסטודנטיות מביאות דמויות של נשים פוליטיקאיות, ואנחנו יחד מבררות את החסמים שהם היו צריכות להתמודד איתם בדרך לתפקיד שלהם, אבל גם אנחנו מנסות לראות מה הן עושות בשביל נשים, או מה הייצוג המהותי שלהם. ובאמת עצוב לומר כמה פעמים אנחנו מגלות שכל מה שיש לומר על הדמות הזאת, אגב זה לא תמיד רק בישראל, כל מה שיש לומר על הדמות הזאת שהיא נתנה אופק, שבזה שהיא שם היא נתנה אופק לנשים אחרות. עכשיו, אני לא מזלזלת באמירה הזאת, ממש לא. אבל אני חושבת שאולי הגיע הזמן להרחיב את האופקים, להרחיב את השאיפות שלנו, לסמן אופק חדש. לפני כמה חודשים, עורכת הדין נטע לוי, כחלק מאיתך מעכי, הזמינה ארגונים להצטרף לפנייה לממשלה, לוודא שיש יותר נשים בתפקידי מנכ״ל, כי זה 2020, אני זוכר. אז עשרות ארגונים חתמו על הפנייה, אבל הייתה גם ביקורת, ענת סרגוסטי, שתכף נציג אותה, כאן בפאנל, אז היא כתבה מייל שנמאס לה. נמאס לה שאנחנו כל הזמן סופרות ראשים, ומתי נתחיל לדרוש יותר מזה. בשיח שהתפתח, פרופסור דפנה הקר, שתיהן גם פרופסור דפנה הקר, וגם ענת סרגוסטי, עם המקימות של איתך מעכי, גם היא הצטרפה לעמדה המסתייגת של ענת, שאוקיי, בסדר, את הפנייה הזאת אנחנו נשלח. אבל צריך לעבוד על איזשהו ניסוח מקצועי מורכב יותר לעיצוב מהותי. השאלה היא כמובן, איך עושות את זה? איך אפשר במסגרת פנייה לממשלה, איך אפשר במסגרת הדרישה ליישום סעיף החקיקה שדורש ייצוג נשים במגוון קבוצות האוכלוסייה בוועדה הציבורית, סעיף 6ג1 לחוק שוויון האישה, איך אפשר לדרוש ניסוח שהוא מעבר לספירת ראשים? מניסוח כזה שהוא יעבוד בבג"ץ, שהוא יעבוד בפנייה לממשלה, שאנחנו מבקשים החלטות של היועמ"ש. זה מה שהפאנל היום ינסה לעשות. הוא ינסה להחזיק את המקל הזה בשתי קצותיו. מצד אחד, להסביר למה באמת חשוב מאוד מאוד ייצוג תיאורי, מגוון. אני שוב, מהמקום שלי, יודעת להגיד שזה ממש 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 חשוב. אבל מצד שני, למה לא צריך להסתפק רק בזה? למה אנחנו צריכות להתחיל לשאוף שאנשים הללו תייצגנה אינטרסים רחבים של נשים? שתהיינה, כן, בואו נקרא לילדה בשמה,
שתהיינה פמיניסטיות, שנוכל להרגיש שהאישה הזו היא לא מייצגת אותי רק ברובד הכי הכי נמוך של הביולוגיה המשותפת, אלא יש לנו ערכים משותפים, חזון, חזון לזכויות אזרח, אזרחית, שלום, ביטחון. אז כמו שקמלה הריס לימדה אותנו השבוע, אנחנו יושבות על כתפי, אנחנו לא פועלות בחלל, אז אנחנו נפתח בעורכת הדין ענת טהון אשכנזי, אני עכשיו יציא קודם את כולן ואחר כך נפנה אחת אחת, נפתח בעורכת הדין ענת טהון אשכנזי, שהיא כיום עמיתה בבית ספר מנדל למנהיגות, אבל היא גם מנכ"לית איתך מעכי לשעבר, ומי שיסדה והובילה במשך מספר שנים את התוכנית ליישום החלטה 1325 בישראל, והיא תרחיב לנו באמת על ההיסטוריה, משם אנחנו נתחיל, ההיסטוריה של 1325 בישראל, בעיקר בהיבט הזה של המתח בין הייצוג המספרי מול הזהויות השונות. נמשיך עם פרופסור רות הלפרין קדרי, הראשה המייסדת של מרכז רקמן לקידום מעמד האישה בבר אילן, וגם לשעבר חברה במשך 12 שנה ונשיאה במשך 4 שנים בוועדת האום לביאור אפליה נגד נשים, סידאו, ואתם לא יודעות איזה כבוד זה ללכת במסדרונות הוועדה הזאת ולראות את גם את הייצוג התיאורי של פרופסור קדרי וגם את הייצוג המהותי שלה, זה באמת חוויה שאני לא יכולה לשכוח אותה, גם היה עכשיו גוגל הזכיר ממש לפני שנתיים, והיא תדבר על מ-1325 ל-50-50, שם קליט. אסיה איסטושינה, דברת התוכנית ליישוב סכסוכים של האוניברסיטה העברית, היא חוקרת בפרויקט מדד הביטחון של נשים, פעילה בליגה פמיניסטיות דוברות רוסית בישראל, היא תנסה להסביר לנו כשאנחנו מדברות לייצוג מהותי, לאיזה מהות אנחנו מתכוונות. ועורכת הדין שירין בטשון, שהיא מנהלת בתוכנית עיר לכולן, באיתך מעכי, והיא מלגאית של קרן פולברייט, והיא גם כיהנה יועצת משפטית בבנק העולמי בוושינגטון, ובסוכנית האום לנשים, והיא תדבר על ייצוג מהותי לעומת ייצוג פורמלי, בנושאים של שלום וביטחון ואיך משיגות את זה. ונחתום בענת סרגוסטי, שהיא עיתונאית, פרשנית, משפטנית, אקטיביסטית, בסוג של יולדת של הפאנל היום, ועוד מלא מלא דברים אחרים, שהיא תנסה לענות לשאלה הפרובוקטיבית משהו, האם נשים רודפות שלום יותר מאשר גברים? ואולי, איזה ספוילר? לא. אז אולי צריך לחשוב על עוד, עוד דרכים ועוד, ועוד רעיונות איך עושות את זה. אז כמו שאמרנו, נתחיל מההתחלה, נתחיל מההיסטוריה. עורכת הדין ענת טהון, בבקשה. יש לך 10 דקות, סיכמנו, נכון? אז איך נעשה את זה? איך מסמנים פה להפסיק? אני רואה אותך. את רואה. אני אסתכל גם על השעון. תודה רבה. טוב, אז קודם כל צהריים טובים. תודה אסתי, תודה רבה גם על ההצגה. מאוד מאוד משמח אותי להיות פה, אני מרגישה בקרב שותפות, ואני גם מאוד גאה בכל המהלך של איתך מעכי, לראות את 1325 היום כל כך חי, רלוונטי ופרויקט מעורר גאווה גדולה, ואם אני יכולה להגיד גם בסוגריים געגוע. ואני ככה, אסתי, הצגת שאני אדבר על ההיסטוריה בעשר דקות, אז אני חייבת לומר שאם אני נאמנה לבקשה הזאת לדבר על ההיסטוריה, אז הייתי מתחילה באי שם לפני 100 שנה ואולי גם יותר, במאבק לזכות הבחירה לנשים ובמה נשים עשו במלחמת העולם הראשונה פה בארץ ישראל, ואיך אז כבר קיימו את 1325. אבל אנחנו לא נרחיק לכת במאה שנה של 1325, אלא נדבר באמת כנקודת התחלה טובה לשיחה משנת 2000, 31 באוקטובר, מההחלטה עצמה, ואני חושבת שהשאלה שהנחתן לדיון של הייצוג המהותי, היא אולי האתגר החשוב והגדול ביותר של הלוקליזציה, של אג'נדה בינלאומית
לישראל, ואיך היא הופכת למשמעותית, ולמה היא באמת כל כך חשובה. אז אני קודם כל אפתח בכך שאני אגיד שאני חושבת שאחד הדברים שמייחדים את ההחלטה, ולכן כל כך חשוב שהיא הפכה להיות מתורגמת בחוק הישראלי, בסעיף 6ג1 שמחייב ייצוג מגוון, כמה אלמנטים בהחלטה שכבר מראים לנו את הדרך, שלא מדובר רק בדרישה של ייצוג מספרי, אלא בעצם כורכת בתוכה גם את הדרישה למהות. קודם כל, מעצם ההחלטה במועצת הביטחון, שאומרת לנו כבר שהמטרה של ההחלטה היא לא רק לקדם את הנשים ולא רק כדי להגיע לייצוג מספרי צודק ככל שיהיה, זה כמובן מטרה חשובה בפני עצמה, אבל המטרה היא שלום וביטחון, כלומר המטרה היא כבר מהותית מעצם האכסניה של מועצת הביטחון ומהקונטקסט שבה התקבלה ההחלטה, ואני חושב שזה רובד אחד שמייחד את ההחלטה והופך אותה לכרוכה בין הייצוג המספרי לייצוג הפורמלי. גם הדרישה בתוך ההחלטה לייצוג מגוון, מגוון בזהויות, וגם ייצוג מגוון של ארגוני נשים, שיש כבר את הפרספקטיבה של מה המשמעות של שילוב נשים במוקדי קבלת החלטות, של העמדות השונות, של איך להגיע לביטחון, של איך להגיע לשלום, כבר כורכת בתוכה גם היא אמירה מהותית ביחס לאיך צריך להיות הייצוג, וכמובן האלמנט הנוסף שהוא גם מייחד את ההחלטה, זה הכריכה הייחודית שלא רק ייצוג, אלא גם הגנה, הדרישה להגנה וגם התמאת ניתוח מגדרי, גם הכריכה הזאת הופכת את דרישת הייצוג למהותית, ולא רק מדברת ברמה הפורמלית של מספרים. אני חושבת שזה אחד הדברים, זאת אומרת, שלושת המאפיינים האלו של ההחלטה, הפכו את הפוטנציאל שלה לכל כך גדול בעיניים של איתך מעקי, כשהייתה ההחלטה באמת לקחת את ההחלטה, את 325, כאמצעי לקידום לא רק ייצוג מספרי, אלא גם ייצוג מהותי, ולמעשה היישום של האתגר הזה והיישום של באמת השאלה של איך לא רק להוביל שינוי מספרי, היה אתגר מהיום הראשון, כלומר מהיום הראשון שבו לקחנו על עצמנו לקדם את יישום החקיקה, שכמובן היה מאוד רחוק ממימוש, כלומר בשלב הראשון אי שם ב-2008, לא רק שתמונת המצב הייתה כמעט מספרים זהומים של סדר גודל של 10% ייצוג, בוודאי לא ייצוג מגוון, בוודאי לא ייצוג מהותי, לא רק שזאת הייתה תמונה, אלא גם הידיעה והמודעות ביחס לחשיבות הגדולה שעומדת מאחורי הייצוג, כאשר רק אני יכולה לומר שדובר בתחילת הדרך, נציגות של הרשות לקידום מעמד האישה, שהיא הגוף האמון על יישום החוק, פנו אלינו בבקשה של בואו נלך צעד צעד, נעשה קודם כל ייצוג מספרי, ואחר כך נדון בכל השאר הדברים, כלומר אחר כך נדון בייצוג המגוון, במהות, אבל נלך בצורה אסטרטגית, וההחלטה שלנו הייתה, עם כל הקושי, ותכף נדבר גם על המחירים, היא באמת לקרוך את כל הדברים יחד, מתוך ההבנה שזה לא יהיה מספיק משמעותי ומחולל שינוי, אם אנחנו רק נתחיל לדבר ברמה המספרית. אחד האתגרים המהותיים שעמדו למול ההחלטה הזאת, היא שאין קטגוריה משפטית בעצם שמחזיקה ייצוג מהותי. כלומר, ייצוג עולם אנחנו מכירות מתוך הסעיף החוק, ולא רק מסעיף 6ג1, אלא בסעיפים שונים. ייצוג מגוון, נולדה הקטגוריה הזאת בתוך סעיף 6ג1, שבעצם קטגוריה לשונית מאוד חשובה, אגב היא נולדה כפשרה למול הדרישה לייצר קווטה של נשים, אבל בסופו של דבר הפשרה הזאת כן יצרה לנו קטגוריה מאוד חשובה ומהותית של ייצוג מגוון, אבל איך אנחנו עושות, למעשה איך אנחנו דורשות
ייצוג מהותי. ופה בהקשר הזה אנחנו בעצם עשינו כמה צעדים שחשבנו שיכולים לקדם ייצוג מהותי. אחד מהם הוא בהחלט לדרוש את הייצוג המגוון. אני יכולה ככה להזכיר את העתירה שהגשנו נגד ועדת טרכטנברג בנושא של המחאת הקיץ, כאשר היו כבר 5 נשים מתוך 14 חברים, תודה אסתי ראיתי, שבעצם זו הייתה פעם ראשונה שהדרישה של לא רק להעלות את רף ייצוג הנשים, אלא גם להתבונן על זהויות, הדרישה הזאת התקבלה, זו הייתה הפעם הראשונה שמונתה אישה ערבייה לוועדת בדיקה ממשלתית, אמנם חבל לא לחשוב על זה שזה רק ב-2011, אבל בכל זאת ניקח את השמחה שזה קרה, ומתוך ההבנה שהייצוג המגוון ייצר עוד מהויות ועוד משמעויות על השולחן, שלא ראינו עד לאותה נקודה, ככה בהתחקות אחרי באמת מה הייתה המשמעות של ייצוג שכזה, ולקרוא מתוך קריאת פרוטוקולים, ראינו שדוקטור רבי הבסיס, שהיא הייתה הזאת שמונתה, בהחלט הביאה לתוך ועדת הדיור של מחאת, של ועדת טרכטנברג, עמדות שבוודאות לא היו מגיעות לולי הייתה נמצאת שם, ויותר מכך, היא לא רק שזה הובא לשולחן, היא הייתה בעלת הסמכות. כלומר, היא הייתה יכולה להצביע, ואני חושבת שפה ככה את הדוגמה לפוטנציאל של איך אנחנו מחברות בין ייצוג וייצוג מגוון לבין מהות. אבל כמובן שזה לא מספיק, וכמובן שאי אפשר להניח את כל דרישות המהות וכל הפרספקטיבות השונות, לא רק על נשים, אלא גם על נשים מקבוצות שונות באוכלוסייה, ולכן הקטגוריה המשפטית הנוספת שבה עשינו שימוש היא לא רק בדרישה של ייצוג של 6ג1, אלא בדרישה הנוספת שיש בחוק שיווי זכויות האישה, שדורשת ניתוח מגדרי של הצעות חוק, ובעצם לעשות את האנלוגיה הזאת ולומר יש לנו גם קטגוריה משפטית שמחייבת לבדוק מהות, שמחייבת לייצר גם אם לא תשובות, אלא שאלות מהותיות ביחס לניתוח מגדרי, ביחס לניתוח פמיניסטי של כל החלטה והחלטה בחדר. זה היה אחד הכלים שאנחנו דרשנו בעצם ועדת טירקל שעסקה במשט הטורקי ב-2010, מתוך הניסיון באמת לשלב גם דרישה של ייצוג מספרי וגם דרישה של ייצוג מהותי. יחד עם זאת, אני חייבת ככה להמשיך ולומר את האתגרים הנוספים של דרישה שכזאת, שאנחנו נתקלנו בעובדה שברגע שאנחנו דורשות דרישות מהותיות, כמו שדרשנו בוועדת טירקל ובוועדות למול ועדות נוספות, התמיכה הציבורית מתקשה לחבק ולחזק. כלומר, ברגע שמדובר על ייצוג מספרי, יש באמת קואליציה רחבת היקף, משמאל ומימין, קבוצות שונות באוכלוסייה שתומכות ומחזקות את הדרישה הזאת, וזה כשלעצמו חשוב, אני חושבת שבאסטרטגיות של תנועות גדולות בעולם, תנועות של נשים, ההיבט המספרי של הדרישה, לכלול נשים, לכלול את הקולות, מבלי לייצג מהות, היה לה כוח רב, ובהחלט ברגע שיש ניסיון לייצר מהות, להגיד, רגע, אנחנו לא רוצות רק נשים, אלא אנחנו רוצות פרספקטיבה מסוימת, יש מחיר מסוים בעצם למתח הזה של להחזיק את שני הדברים. ניסינו להחזיק את שני הדברים, ועודנו מנסות, בדרישה לתוכנית פעולה לאומית. כלומר, זאת בדיוק היה הצורך באסטרטגיה, תוכנית פעולה שגיבשנו יחד עם ארגוני נשים, ויש פה הרבה שותפות למהלך הזה, בשנת 2014, שאמרנו, אנחנו רוצות גם וגם. כלומר, אנחנו לא רוצות במתח הזה בין הייצוג המהותי למספרי, אנחנו רוצות גם וגם. כאשר אנחנו, אני חושבת שגם היום מבינות
שקודם כל הדרישה הזאת היא לגיטימית וחשובה, ועדיין חשוב להסתכל על תוכנית אסטרטגית כמכלול, ולהבין שלצד המספרים ולצד הייצוג צריך לפתח את האג'נדה, וצריך לראות איך באופן הכרחי ומנדטורי זה מגיע לשולחן קבלת החלטות. אבל ברור שמבחינתנו, ואני מסתכלת כפמיניסטית, יש חובה לעשות סדרי עדיפויות ולהחליט מה כרגע מצד אחד הריאל פוליטיק, ומצד שני מה מבחינתי החזון שלי, הדגל שלי אל השולחן. ובהקשר הזה אני ככה אסיים ואומר שאני חושבת, אני מסכימה עם השאלה על השולחן, אני חושבת שיש הרבה מקום להיות, לפתח את האג'נדה, לשים את הדרישות המהותיות שלנו על השולחן, לא לחשוש מזה, ולדעת שאנחנו כבר רשת מספיק רחבה של ארגונים, של פעילות, שיכולות לעשות את החלוקה בינינו, של חלק שידרשו בנקודות מסוימות את המהות ואת התוכן, וחלק ידרשו את המספר, ואני חושבת שלא צריך לחשוש מזה, והלוואי שאנחנו באמת נמצאות במקום הזה, ואני חושבת שראוי שכך, במקום של לפתח באמת את העמדות, בשלב הראשון אולי מחוץ לשולחן קבלת החלטות, אבל בשלב הבא בתוך שולחן קבלת ההחלטות, ולהציב עמדות פמיניסטיות, ברורות ואידיאולוגיות ביחס לאיך הייצוג צריך להיות מעבר באמת לרמה המספרית. אז תודה. תודה רבה ענת שלקחת אותנו, זה המשק כנפי היסטוריה, חלק פאסט פורוורד ממש ממש מהר כאילו מ-1900, ואז ככה יותר להתעמק, ובאמת מעניין לראות איך אפשר לעשות, כאילו לבקש, אני רשמתי לי כאן את ההצעות, מה שבעצם הצעת זה לבקש ניתוח מגדרי של האנשים, של כאילו לבחון את הביוגרפיה של של האנשים שאנחנו שאנחנו מציעות, לא כולן פוליטיקאיות וחברות כנסת שמגישות הצעות חוק, כאילו אז רוצות לעשות ניתוח מגדרי, אז ניתוח מגדרי של, אבל אנחנו נשאל את זה אולי אחר כך בסבב הבא. נעבור קודם לפרופסור רות הלפרין קדרי, שתיקח אותנו מ-1325 ל-50. תודה, תודה רבה אסתי. אני רק אבקש ממך, רגע, את נעלמת לי מהמסך, ואז אני לא אוכל לראות כשאת מאותתת לי, אז אני אסתכל פשוט על השעון, ואני מקווה שאני אעמוד בזמנים. המון תודה למארגנות, באמת יוצא מן הכלל, וענת סרגוסטי שפו על האתגר הזה שזרק לפתחנו, ואיתך מעקי כל פסטיבל האירועים המדהים, העלאת המודעות שאתן עושות כאן, היא באמת לא תסולה בפאז. אז רגע, אני, יש פה איזושהי הפרעה, נכון? כן. עכשיו זה יסתדר? השתקתי את כל מה שאני אמרתי לך. אוקיי, בסדר. אז זהו, אז השעון מתחיל מעכשיו. אני לא אלך אחורה להיסטוריה, אני רק אזכיר שההחלטה הזאת שאנחנו מדברות עליה, 1325, היא הראשונה בסדרת החלטות של האום, שכולם ביחד מהווה את אותה אג'נדה של נשים שלום וביטחון, וכאשר האום קיבל את ההחלטה הראשונה, 1325, זאת הייתה בעצם ההזדמנות הראשונה שמועצת הביטחון של האום, בעצם הגוף המחוקק, אם אפשר להשוות את זה למשפט, למערכות משפט יותר דומסטיות שאנחנו מכירות מהמישורים הלוקליים, הפעם הראשונה שמועצת הביטחון של האום באמת הקדישה דיון נפרד, למעשה יומיים של דיונים, לצרכים הייחודיים, לנזק, לסבל הייחודי של נשים כמגדר שעומד בפני עצמו, נשים כקורבנות, וכמובן גם לנשים עם היכולות שלהן, ועם התרומה והמשמעות של הנוכחות המלאה שלהן בכל תהליכי קבלת ההחלטות. עכשיו, אמרתי, אני לא אלך להיסטוריה, אבל אני מדגישה את זה בגלל שזה לוקח אותי לעיקר הדברים שאני רוצה להביא כאן היום להתלבטות האסטרטגית הזאת שאתן זרקתן לפתחנו. אני רוצה להסב את תשומת הלב לעניין שלא תמיד אני חושבת שמות לב אליו, שמבחינת התלבטויות של אסטרטגיה ושל טקטיקה של פעילות פמיניסטית, בעצם הייתה כאן הכרעה מאוד מאוד חשובה בהתלבטות הקבועה,
שבין האם להתייחס בנפרד לנשים, לבין השאיפה לכלול את הנשים בכל המערכים ובכל מישורי הפעילות ובכל הנורמות והעשייה של קבלת החלטות הקיימות. ההחלטה הזו 1325 וכל אלה שבאו בעקבותיה באג'נדה של נשים שלום וביטחון, בעצם ציון דרך גם במובן הזה של הכרה ברורה בכך שללא התייחסות יהודית נפרדת, ללא טיפול נפרד, ללא הקצאת משאבים גם, כמובן, שעומדת בפני עצמה לאותו מנגנון יהודי נפרד וייחודי שהקימו בשביל אנשים, אז העניינים של אנשים, הצרכים של אנשים, שהם נבדלים מאלה של גברים, הם לא יקבלו מענה. הם לא יבואו לידי ביטוי, והם לא יקבלו מענה, וזכויות נשים יוסיפו להיות מופרות בזו אחר זו אחר זו. ומציון הדרך הזה ברמה הגלובלית הבינלאומית, אפשר היה גם הרבה יותר בקלות לקדם את ההתעקשות הנפרדת על השגת היעד הנפרד במסגרת תוכנית האום של ה-Sustainable Development Goals, ה-SDGs, התוכנית, יעדי הפיתוח של האום. אז אני מניחה שחלק מאיתנו מודעות לכך שלקח שנתיים שלוש של מאבק מאוד מאוד עקשני לגרום לכך שבמסגרת אותם 17 יעדים של תוכנית האום לפיתוח בר קיימה, יהיה גם יעד נפרד שיעמוד בפני עצמו, אנחנו קוראות לזה ה-stand-alone goal של gender equality. והטיעון נגד היה, כמובן, אנחנו כולנו יכולות להבין מיד מה הטיעון נגד, שהמגדר חייב להיות ממילא ובאופן טבעי ובאופן אינהרנטי, חלק בלתי נפרד מכל אחד מהיעדים האחרים. וארגוני הנשים ונשים שהיו באמת במקומות מספיק חשובים בדיונים הבינלאומיים האלה, עמדו באופן מאוד מאוד עיקש ובאופן מאוד מאוד חזק על כך שלא, זה צריך להיות יעד שעומד בפני עצמו, שווה ערך לכל היעדים האחרים, וכמובן הוא צריך גם להקרים ולהשפיע, כי כל היעדים, כמו כל הנושא של זכויות אדם, הם כולם בלתי ניתנים להפרדה, הם כולם שזורים זה בזה, אבל אני באמת רוצה להגיד פה שמהניסיון שלי, מהזווית שלי בוועדה, בוועדת סידו ובהרבה עשייה שהייתה קשורה לה, אני יכולתי לראות איך המנגנונים הנפרדים האלה, בין אם זה התוכנית של 1325 וכל האג'נדה של Women, Peace and Security, בין אם זה אותו יעד 5 של ה-SDGs, של ה-Gender Equality, איך הם באמת משפיעים על כך שנשים וצורכיהן של נשים והאינטרסים של נשים וזכויות של נשים נבדלות וייחודיות ועומדות בפני עצמן, באמת מקבלות את המענה, מקבלות את ההתייחסות הנחוצה והראויה. ברור לי שללא הקצאת המקום משלהם, כולל המנגנונים היהודיים לצורך הפעלת המקום הזה, ומנגנונים של יישום ופיקוח על כל אותן החלטות ותוכניות, שום דבר לא היה זז. ומכאן אני רוצה לטעון שאנחנו צריכות להפיק לקח מאוד מאוד חשוב. האסטרטגיה הזו של הקצאת התייחסות נפרדת ומקום נפרד, שכמובן צריכים להתלוות לו כל המשאבים, היא קריטית. ואני אומרת את זה מול האסטרטגיה שבה אנחנו מאוד מאוד מאמינות, ושאותה אנחנו הרבה פעמים מאוד מדגישות בדיוק בהקשר של 1325, אותה אסטרטגיה של הטמעת חשיבה מגדרית. Gender mainstreaming. אני רוצה לטעון שבאסטרטגיה של ההטמעה יש סיכון. תמונה בסכנת ההיטמעות, וזה נורא מעניין שהמונח בעברית שנבחר לתרגום של הפעולה של הג'נדר מיינסטרימינג זה הפועל הטמעה, כי בעצם אין לנו מילה יותר מתאימה, אבל כשאנחנו מסתכלות במילון ובודקות מה באמת התרגום של הטמעה, זה לא מיינסטרימינג, זה אסימילשן, וזה בדיוק מבטא את הסכנה. וכמו שאמרה לי, אני אף פעם לא אשכח את זה, אחת מראשות מארגון זכויות נשים מנורווגיה, באחד הדיווחים שנורווגיה דיווחו לנו לוועדה, היא אמרה שבנורווגיה מה שקרה זה gender is being mainstreamed away. זאת אומרת, המגדר הופך להיות רק אחד משורה של נושאים שדורשים התייחסות, ובמקום להיטמע באמת ולהשפיע מבפנים, הוא פשוט נבלע והולך לאיבוד. עכשיו, זה לא שג'נדר מיינסטרימינג הוא משגה, ואני בשום פנים ואופן לא קוראת לזנוח אותו, אני רק טוענת שאסור שהוא יהפוך להיות אסטרטגיית פעולה יחידה, שאנחנו חייבות כל העת לעמוד על המשמר ולמנוע את אותה סכנת אובדנות, ומכאן חייבת לבוא גם ההתעקשות על הנפרדות, וזה מוליך אותי להתעקשות על הפריטטיות. הפריטטיות היא מפתח. אני רואה את כל האסטרטגיות האלה שזורות יחד,
ואני רוצה לטעון שההתעקשות על פריטטיות ממשיכה את ההתעקשות על המנגנונים הנפרדים, על אותו יעד נפרד של שוויון מגדרי במסגרת ה-SDGs, על אותה תוכנית פעולה נפרדת של אג'נדה של Women, Peace and Security, ובכל אלה אני רואה ביטוי ויישום של תפיסות של שוויון מהותי. כי ברור לכולנו, ולדברים שבאמת לא צריך להגיד בפורום הזה, הפטריארכיה לא תבוא לקיצה רק באמצעות השוויון הפורמלי. ואני אדלג פה על המניפסט הפמיניסטי הזה, אני חושבת שהוא באמת מיותר כאן. אנחנו חייבות את התהליכים של השוויון הטרנספורמטיבי שישנה את מערך האמונות העומד בבסיס של הפטריארכיה, וכל זה יתרחש רק באמצעות אימוץ של פרקטיקות משפטיות של שוויון מהותי, כולל הכלי הכל כך מאיים של העדפה מתקנת ושל מכסות, של קווטאז, עד שנגיע לפריטטיות, כלומר שוויון מספרים מלא 50-50. זו צריכה להיות נקודת הפתיחה המובנת מאליה, מבלי לחשוש מהתנגדויות, וברור שההתנגדויות יבואו, ושוב, בפורום הזה אני לא צריכה לפרט מאיפה יבואו ההתנגדויות ואיך אנחנו נענה להם. אני רוצה להסביר, כמה דקות עוד נשארו לי, אסתי? אני פשוט לא רואה אותך. טוב, אני מקווה שיש לי עוד 3 דקות לפי החישוב שלי. למה הפריטטיות כל כך קריטית? כי היא מתחברת לאותן השאלות שאתן העליתן כאן. השאלה של האם לא הגיע הזמן להפסיק לספור את הראשים, כמו שקראתם לזה, כדי שנוכל להבטיח השפעה של ממש בכיוונים מנשים שבאמת מקדמים נשים, מכיוונים שהן פמיניסטיות באמת, של נשים שהן פמיניסטיות באמת, ולא רק ישמשו עלי תאנה. הטיעון שלי הוא, ואולי פה אני קצת פרקליטת השטן, זה שבשום פנים ואופן אסור לוותר על ספירת נשים. ויותר מזה, ספירת נשים היא קריטית, ספירת ראשים היא קריטית. בדיוק כמו ההתעקשות על המגנונים הנפרדים. הנוכחות של נשים היא קריטית, ויותר קריטי מזה זה כמה נשים, ומכאן דרישת הפריטטיות. והנימוק שלי הוא כפול, גם פרגמטי וגם מהותי. ברמה הפרגמטית, כי להבנתי המשפטית, ואולי אני טועה ותקנו אותי אם אני טועה, אבל להבנתי המשפטית זאת בעצם הדרך היחידה שלנו באמת לשלוט ולהשיג יעד שהוא בר השגה. אני לא שואלת עכשיו אם הוא בר השגה מבחינה מעשית פוליטית, אני שואלת אם הוא בר השגה מבחינת לסמן יעד ולראות שמשפטית באמת הגענו אליו. כי להבנתי אין לנו שום דרך פורמלית או משפטית להבטיח שאנשים שתיבחרנה לתפקידים מסוימים תהיינה באמת פמיניסטיות. אין לנו יכולת לעשות מבחני התאמה, לעשות ועדות קבלה כאלה. אני באמת חושבת, עם התיאור הכל כך חשוב ששמענו עכשיו על ההיסטוריה ועל השיקולים האסטרטגיים והטקטיים, וזה שהצלחתם להשיג באמת את היעד של הגיוון, ולהבין שבאמת דרך הגיוון אנחנו משיגות את הייצוג המהותי, אבל להבנתי זה הגבול שאנחנו יכולות להגיע אליו. נכון שיש תפקידים מסוימים שבהם אנחנו נוכל לדרוש אולי הכשרה מקצועית, כמו למשל הממונות על ההטרדה מינית, או המהלך שעשינו עכשיו במלאג של המדד של הקו המשווה, ודיברנו על כך שנדרשת הכשרה מקצועית, קורס כזה של 18 שעות, של 30 שעות, תעביר אחרי לרארד או מישהי אחרת, אבל זה, שוב, יש גבול לכמה אנחנו נוכל להציב את המבחנים האלה, ואנחנו לא נוכל לחסות פה את כל הזירה. אז זה ברמה הפרגמטית. ובדקה אחת להגיד ש... מהותית, אמרתי, הנימוקים שלי לפריטטיות הם גם פרגמטיים וגם מהותית. אני מסתמכת פה על הניסיון המצטבר ועל מה המחקרים אומרים לנו. עכשיו, זה לא תחום המחקר שלי, אז אני יכולתי לראות רק את השורות התחתונות, אבל אני חושבת שבאמת צריך לעשות פה מחקר יותר מעמיק, שתהיה לנו המקום שממנו אנחנו נבוא עם הדרישה הזאת, אבל מחקרים אודות ההשלכות של הייצוג הנשי, כן מראים לנו שאם בהתחלה היה ספק בתחילת הדרך, והמסקנות היו מעט מסויגות בשאלת ההשפעה בפועל, ודיברו על זה שבאמת אפשר היה להראות שנושאים של נשים נכנסו לאג'נדה, אבל לא השפיעו על התוצאות של קביעת מדיניות בסופו של דבר, יש מחקר מאוד מאוד מפורסם מרואנדה, מ-2008, אבל לאט לאט, 10 שנים אחרי 2008, אנחנו רואות כבר מסקנות אחרות, ואנחנו רואות שככל שמגיעה מסה מצטברת, ויש כאלה שאומרות שזה ברגע שעוברים את ה-30% של נשים, יש כאלה שאומרות שצריך לעבור את ה-40% של נשים, ולכן אני אומרת צריך להגיע ל-50% של הנשים. כשעברנו נקודה של מסה מצטברת, אז
יש הבדל בפועל, והן כן משפיעות על קבלת ההחלטות בסופו של דבר, ויש מתאם ברור בין שינויים בנושאי ליבה שקשורים לזכויות של נשים, מחקר שמרתק שאני ראיתי על 159 מדינות, פרק את זה לנושאים של החל ממכסות בחיים הפוליטיים, דרך השוואת זכויות, הורות בין אבות לאמהות בגירושין, דרך הגנה מפני אלימות במשפחה, מאבק באלימות מינית כולל אונס והטרדה מינית, אמרתי, 159 מדינות, אפריקה ומחוץ לאפריקה, נמצא מתאם חיובי בין שיעורן של נשים בפרלמנטים, לבין התקדמות חקיקתית בכל אחד מהנושאים האלה, שהם בוודאי נושאי ליבה של קידום נשים ושל זכויות נשים. אז המסקנות בעיניי הן ברורות. אנחנו חייבות להציב לעצמנו מעכשיו את היעד של הפריטטיות, דרך המכסות, בלי מכסות זה לא ילך, זה לא יזוז, וגם את זה המחקרים מלמדים אותנו, וזו התשובה שלי לשאלה האסטרטגית שאתן הצבתן לנו, וזה גם וגם, כמובן, אמרתי, לא לזנוח את הג'נדר מיינסטרימינג, אבל אנחנו חייבות להיות הרבה יותר נחושות, מוצקות ועיקשות בנושא הזה של הפריטטיות. תודה. תודה רבה, רות. זה היה באמת מדהים איך הצלחת, בלי לראות אותי להיות בדיוק בזמן, כאילו, ממש ממש מדהים. ואחת לסנפת מתכון, כאילו, תספרו, תגיעו ל-50% נשים, וזה יקרה, כאילו. נמשיך עם הדברת אסיה, איסטושינה, שתדבר איתנו על ייצוג מהותי, ותעזור לנו להבין לאיזה מהות אנחנו מתכוונו. את על מיוט, אני תהיתי מתי אני... כן, אני תהיתי מתי אני אזכה להגיד את הסלוגן שצריך להגיד בכל זום, את על מיוט. אז הנה אמרתי, אסיה בבקשה. כן, תודה רבה אסתי, אני באמת, אני חושבת שאני פחות אסביר מאשר על שאלות, והשאלה הגדולה, כשאנחנו אומרות ייצוג מהותי, למה אנחנו מתכוונות, לאיזה מהות? האם אישה שהיא יודעת מה זה החלטה 1325, היא מתאימה לנו? אישה שאולי יודעת לצטט את ג'ודי בטלר, או שאולי נורית צטט הרף ונגיד, אישה שמגדירה את עצמה כפמיניסטית היא זאת ש... מתאימה, וגם השאלה הגדולה היא מי מחליטה, מי מתאימה ולא, מי יושבת בוועדת הקבלה הזאת. ואסתי, אני מקווה שתרשי לי לצטט את השיחה שהייתה לנו לפני המפגש, ובעצם אמרת שאולי אם אנחנו דורשות, אנחנו שמות הרף הפמיניסטי גבוה מדי, אולי נשים חרדיות ודוברות רוסית לא יעברו את הרף, כי אנחנו עושות את הצעדים הראשונים בתחום הפמיניסטי. עכשיו על זה פתאום עלתה לי גאוות יחידה ואמרתי מה פתאום, זה לא בדיוק ככה. כביכול באמת היה מחקר לפני כמה שנים שדיבר על זה שנשים, יותר מחצי נשים דוברות רוסית לא מגדירות את עצמם כפמיניסטיות, אבל מה? הן כן אמרו שהן מאמינות בשוויון בין גברים לנשים, שוויון בעבודה, שוויון בחלוקת מטלות הבית, בחינוך חינם, הגנים וכל זה, אז, ולא מאמינות שנגיד צריך להקריב את הקריירה למען בעלה. אז יש פה סיטואציה שהמילה פמיניזם אולי זה לא דבר שנשים דוברות רוסית, או רבות מהן לא מתחברות אליה, אבל ערכים, אורח החיים, תפיסות עולם, כן. ולמה זה קורה בעצם? ואני תכף אגיד למה זה גם רלוונטי לשאלה שלנו, כי נשים דוברות רוסית בברית המועצות, לדעתי השתחררו 50 שנה לפני החברות האמריקאיות ואירופאיות, למרות שכביכול הפמיניזם, הדגל שלנו, זה הפמיניזם האמריקאי והאירופאי. דוגמאות, אחרי המהפכה ב-1917, לפני 100 שנה, התקבלו החלטות של זכות של נשים לבחור ולהיבחר, לקבל השכלה. אם אנחנו מדברות על הפלות, אז זה היה בשבט ש-1920, שזה אנחנו בארצות הברית עדיין לא שם. אם אנחנו מדברות על ייצוג הולם, אז נשים היו כשליש בדרג הגבוה של המפלגה הקומוניסטית, וכחצי בדרגים נמוכים והבינוניים. זכות להתגרש, נישואים אזרחיים,
אני עוד זוכרת, אפשר היה לשלוח גלויה למשרד לרישום אוכלוסין ולהתגרש דרך הגלויה הזאת. הדבר שאני חושבת שידבר לליבם של אמהות כאן, זה הקייטנות, כן? יכול להיות שזה טיפה רחוק מ-13-25, כן? אבל למעשה זה נראה לי נורא חשוב. אני זוכרת, יש לי חברה אורתודוקסית שאמרה פעם, מחר יבוא המשיח. שאלתי אותה, למה את מתכוונת? ואמרה, ראשון לספטמבר, יש לי 4 ילדים. עכשיו, בברית המועצות היו קייטנות מסובסדות שיכולת לשלוח את הילדים שלך לחודש, חודשיים, שלושה חודשים וגם בחורף, עם לינה, עם אוכל, ספורט, תרבות ודברים כאלה. תדמיינו לכם אם זה מה שהיה קורה בישראל. איזה, כן, זאת אומרת, זה אולי היה המשיח. עכשיו, עוד דבר שאני אגיד, זה גם משהו שהיה נראה לנו נורא נורא טבעי. סבתא שלי, שנולדה לפני 110 שנה, הייתה חוקרת במכון הימים הסובייטי. אמא של בת זוג שלי, שהיא בת 80 היום, הייתה מהנדסת של הדלק, של החללית, שממנה יצא הבן אדם לחלל בפעם הראשונה. היא גם אחר כך עלתה בדרגה ונהייתה מהנדסת ראשית של הדלק של הטילים הבליסטיים בברית המועצות. עוד פעם, זה לא היה נראה לנו מוזר, גם כל אחד מהם הרוויחה יותר מבעלה. אז אני חוזרת למה שאני אומרת, שבאמת אולי, האם הייתי שואלת אותם, האם הם מגדירות את עצמם כפמיניסטיות? לא חושבת. האם הם חיו לפי העקרונות האלה? האם הם מימשו אותם בחיים? בוודאי. עכשיו, וזה, דרך אגב, חשבתי על זה שבדיוק שאתי פרידן כתבה את הספר שלה על המסתורין הנשי, זה היה אמצע שנות ה-60. בדיוק בזמן הזה, כבר אמא שלה, בת זוג שלי, היא עשתה את כל הדברים האלה. אומרת, באמת. עכשיו, אני חוזרת לעניין של ייצוג מהותי. ואני חושבת, אם אנחנו חוזרות כרגע ייצוג של נשים באופן כללי, מה הסיבות לזה שאנחנו דורשות את זה? ויש כאן מספר סיבות, אני רק אזכיר שלוש. אחד, אני חושבת שאנחנו שוכחות את זה, זה פשוט צודק. כי להיות במוקד של קבלת החלטות זה גם כוח, וזה גם כסף, שהוא גם, אני מקווה, מטפטף גם לנשים אחרות. ומגיע לנו להיות שם. עכשיו, זה כמובן יכולת שדיברו עליה העבירות הקודמות להשפיע על קבלת החלטות כדי שהם יהיו מיטיבות עם נשים, שיענו על צרכים של נשים שגברים, אולי לא תמיד יודעים מה הם. ודבר שלישי, הדרך שנשים ניגשות לכל מיני סוגיות היא יכולה להיות אחרת ולפעמים גם יותר טובה. ראינו את זה בפנדמיה בניו זילנד, ראינו את זה בטיוואן, ראינו את זה בגרמניה, יש לנשים מה לתרום. גם לטובת כל האנושות, גם גברים וגם נשים. עכשיו, אם אני חוזרת לייצוג מגוון, כי הרי לזה אני חותרת, גם כל אישה שהיא באה מאוכלוסייה כזאת היא אחרת, מגיע לה להיות במוקד קבלת החלטות, וזה צודק. היא יכולה להביא את הפרספקטיבה של קבוצת האוכלוסייה שממנה היא באה, כן? וזה יכול להיות אישה חרדית שיודעת שצריך לעשות קו טלפוני לנשים חרדיות, שיהיה סוג של רדיו, כי נשים חרדיות, בזמן הקורונה, שנשים חרדיות לא צולחות, נגיד אינטרנט או טלוויזיה וכן הלאה. וזה יכולה להיות אישה דוברת רוסית, כמו חברת כנסת קסניה סבטלובה, חברת כנסת לשעבר, שיודעת שיש צורך להנגשה לשונית של כל מיני שירותים, כי הם לא מונגשים, ונשים מבוגרות במיוחד, דוברות רוסית, דוברות ערבית, דוברות אמהרית, לא יכולות לקבל טיפול בגלל שהן לא דוברות עברית, אז דברים כאלה. וזה גם יכולת להביא תרומה ייחודית בגלל איך שגדלנו, כי בשבילנו, זאת אומרת, הדברים שדיברת עליהם הם טבעים לחלוטין. קסניה דרך אגב, קסניה סבטלובה, היא אחד האנשים שקידמה את נושא של נישואים אזרחיים בישראל, וזה לא במקרה. ויש לנו מה ללמוד אחד מהשנייה, אני זוכרת שעשינו מחקר על חסמים בפני נשים מאוכלוסיות מוחלשות בשוק התעסוקה במסגרת הקואליציית שותפות. ואחד הדברים שגיליתי, שנשים מזרחיות אמרו, אנחנו לא רוצות לעבוד, אנחנו רוצות לעבוד בבית, לא רוצות לעבוד בחוץ, אבל מה שכן, אנחנו מאמינות שצריך לשלם לנו על זה.
וזאת אומרת, לא מפתיע, אף אישה רוסיה לא העלתה את הדבר הזה. יש לנו מה ללמוד אחד מהשנייה, וכמובן עיצוב מגוון זה זה שיאפשר את זה. אז באמת, אם אני חוזרת לשאלה, האם ייצוג מהותי מהו, אז בעיניי הרקורד של עשייה למען נשים ועשייה למען צדק חברתי, זה צריך להיות הקריטריון, וזה יאפשר לנו גם חלוקה צודקת של משאבים, גם תובנות לגבי הצרכים של אותם קבוצות אוכלוסייה, ואותם נשים מקבוצות אוכלוסייה האלה, וגם פרספקטיבות שונות וחשובות שאולי מאתגרות את הקונסנזוס הקיים. תודה רבה. תודה רבה, אסיה. וחשבתי על כל הדוגמאות היפות שהבאת, שאם הייתי מדברת אנשים ממוצא רוסי, אז הן היו אומרות שסבתא שלהם הייתה מהנדסת טילים ומתדלקת את החללית שנסעה ל... ונשים חרדיות יזמזמו את אשת חיל וידעו את כל המילים, וזה בדיוק הפער כאילו בין, והרגישו מועצמות, וזה הפער כאילו בין המקומות כאילו שצריך לשים אליו לב, אבל בהחלט אפשר ללמוד מהגיוון ואחת מהשנייה, זה היה מדהים. אני צריכה להביא אותך פשוט לקורס שלי, על זה התחלנו לדבר, ביקשתי מן העצה פדגוגית, מה אני עושה עם הסטודנטים איגור וקירל בעמק ישראל, שפשוט אני לא מצליחה להגיע אליהם, באמת. אז נראה לי פשוט אני אביא אותך לשם. בכיף, התשובה היא כן. כן, אנחנו נמשיך עם עורכת הדין שירין בקשון, שתדבר איתנו על ייצוג מהותי לעומת ייצוג פורמלי בנושאים של שלום וביטחון, ואיך אנחנו משיגות את זה. שירין, אתה לשתק? תמיד קורה לי בזום. שלום לכולם, אני שמחה על ההזדמנות. החלפתי את עורכת הדין הזר אלחדי, שהייתה, שהיא חלק מההנהלה של איתך, שביקשה ממני להחליף אותה ככה בימים האחרונים. וככה, אני אנסה באמת במסגרת ה-10 דקות שלי להגיד את כל מה שיש לי להגיד על 13-25, אני לא חושבת שאני אצליח, אבל חייבת להגיד דיסקליימר, כאילו, הזהרת מסע מראש, זה שאני הולכת להשאיר אתכם עם הרבה יותר שאלות מתשובות, כי באמת אין לי תשובות, ואני בעצמי, באמת הנושא הזה של 13-25, וזה באמת כאילו למרות עשייה פמיניסטית גם ענפה, גם בארגונים ערבים יהודים וגם בארגונים פמיניסטיים פלסטינים, אני עדיין בעצמי מתחבטת המון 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 בשאלות האלה. וצר לי שאני הולכת להיות קצת הורסת שמחות, אבל 13-25 באמת כשאני חושבת עליו בתור נושא, הוא תמיד עושה לי, יש לי המון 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 התלבטויות וגם קצת ספקות לגבי ההחלטה הזאת, אם כי כמובן שההחלטה הזאת היא מאוד חשובה, ואין לי ויכוח עם הנושא הזה של הייצוג של נשים. אז ככה, באמת בימים האחרונים קראתי איזשהו מאמר מאוד מעניין של כותבת אוסטרלית, ועל זה אני רוצה לשים את הדגש, כי ה-13-25 באמת זה החלטה שמדברת על כמה וכמה נדבכים. ואני רוצה לדבר על החלק בהחלטה, שמדבר לא על החלק של ההגנה, אלא על החלק של הייצוג, ועל על זה שמה שהוליד את ההחלטה של 13-25, שמדבר לא סתם על ייצוג נשים, אלא על ייצוג נשים, כי נשים יכולות לקדם נושאים בצורה יותר טובה מגברים, נושאים של ביטחון ושל שלום, מתוך האמונה שנשים יכולות להביא את הקולות האלה של פתרון סכסוכים בדרכי שלום, וגם זה הגיע אחרי היסטוריה של תנועה, של תנועות נשים שהן אנטי-מיליטריסטיות, והקשר הזה בין זה שאם אנחנו נעלה את הייצוג של נשים, אז גם נגיע לנשים פחות יעשו מלחמות ויותר בעצם ינסו לפתור סכסוכים בדרכי שלום. ואני חושבת שבאמת הנושא הזה הוא אחד הנושאים אולי הכי קשים ב-13-25, כי אני בעצמי גם
רוצה לערער על עצם האמונה הזאת. זאת אומרת, האם האמונה שנשים יכולות לעשות את זה אחרת, האם האמונה שנשים באמת יכולות להביא יותר לפתרון סכסוכים בדרכי שלום, האם היא נכונה או לא נכונה. ויש פה שני חלקים של הנושא של של הייצוג. יש את הנושא של, כמו שדובר פה בהרחבה על ידי הדוברות הקודמות שלי, יש את הנושא של ספירת ראשים, שאני מסכימה עם רות שזה באמת מטרה חשובה בפני עצמה, אגב, לא רק כלפי נשים, אבל גם כלפי זהויות שונות באוכלוסייה, כלפי מיעוטים, כלפי LGBT, כלפי ראוי שבכל חברה, שיהיה מגוון של זהויות שבעצם מייצגות את אחוז הזהויות שיש באותה חברה, בין אם זה נשים, בין אם זה פלסטינים, ובין אם זה אוכלוסיות אחרות, אז זה באמת מטרה שהיא חשובה בפני עצמה. יחד עם זאת, אני מסתכלת למשל על מדינות כמו סעודיה, שכמובן שעכשיו הם עושים המון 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 תיקונים לחקיקה והמון רפורמות בתחום של נשים, וסעודיה למשל החליטה שהיא רוצה לתת 20%, כי הייתה ביקורת עליה מאוד גדולה, שאיך זה שבפרלמנט יושבים רק גברים, וכל הזמן רואים את התמונות האלה שיושבים רק גברים, דנים בענייני נשים זה גברים, שר לענייני נשים גבר וכו' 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 וכו'. ואז סעודיה החליטה שהיא רוצה בעצם לתת קווטה, לתת מכסה של 20% של נשים בתוך הפרלמנט שלה. וזה צעד שהוא בעיניי מאוד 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 חשוב, מאוד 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 מבורך, אבל השאלה האם במבחן התוצאה זה באמת מביא לתוצאות, כי עולות המון המון שאלות סביב זה, מי הם אותם נשים, מי מנמנה אותם, מי בוחר אותם, האם הן באמת יכולות להביא את הקולות האמיתיים שלהם, האם הן באמת יכולות לערער על יחסי הכוח הקיימים, האם הן יכולות לערער על הממסד וכולי וכולי. אז זה הייצוג בכל מה שקשור לספירת ראשים, שבעיניי הוא מאוד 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 חשוב כמטרה בפני עצמה, אבל השאלה האם הוא באמת מקיים את המטרה במבחן התוצאה, האם אנחנו רואות תוצאות יותר טובות. והשאלה השנייה היא השאלה של הנושא של ייצוג מהותי, והשאלה של ייצוג מהותי גם פה נחלקת בעצם לשניים, והאם עושים את השינוי מבפנים או מבחוץ. ואני מדברת באמת על דיונים שגם היו בקרב ועדות שונות ופורומים שונים בתוך האום. למשל, אודרי לורד יש לה אמירה מאוד מאוד מפורסמת, שאומרת שאם אנחנו רוצים לשנות את המערכת, אנחנו לא יכולות לעשות שימוש בכלי שהוא הכלי של האדון, ולכן אנחנו צריכות לעשות שימוש בכלים שונים. אז פה יש גם התלבטות, האם בעצם התנועה של נשים למען שלום צריכה להישאר מחוץ לקבינטים הביטחוניים למיניהם, או צריכה דווקא להיות מתוך הפנים, ועוד המון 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 התחבטויות פמיניסטיות. אני מאוד גם מתחברת למה שנאמר פה גם על ידי דוברות אחרות, של בואו נבחר נשים, אבל לא סתם נשים. אישה צריכה להיות פמיניסטית. מי נותן את תעודת הכשרות לאישה, אם היא פמיניסטית או לא? האם אני יכולה להתווכח עם אישה, אם היא באה ואומרת לי, אני מביאה את הקול שלי, אני פמיניסטית דתייה, אני פמיניסטית חרדית, אני פמיניסטית לאומנית, זאת אומרת, מי אני, והאם אנחנו בעצם רוצות להיכנס בכלל לדיונים האלה, של להחליט מה כן פמיניסטי ומה לא פמיניסטי. ואני מקווה שאני לא מבלבלת אתכם, אבל אני אמרתי את הדיסקליימר שאני הולכת להוציא אתכם עם יותר שאלות מתשובות, כי באמת אין לי את התשובות. ועוד נקודה שהיא גם בעיניי מאוד מאוד חשובה, למה עשיית שלום בהקשר הזה נחשבת למשהו נשי? והאם אין בזה משהו שעוד פעם משחזר את הדיכוטומיה הזאת בין גברים לנשים? ואולי קצת מקבע גם מה שנחשב לנשי ומה שנחשב לגברי וכולי. ואני חושבת שבסופו של דבר, ככה מקבץ השאלות הרבות שעולות לי באמת סביב הנושא הזה של הייצוג, שייצוג פורמלי חשוב, אבל הוא לא מספיק, ייצוג מהותי בהחלט חשוב, אין על זה ויכוח, אבל איך משיגים אותו, לא ברור איך משיגים אותו, ויכול להיות שהתיאוריה הפמיניסטית היא באמת, יכול להיות שצריך להכיר בזה, שהתיאוריה הפמיניסטית, וזו דעתי האישית הצנועה, היא יכול להיות שהיא לא מספיקה כדי לענות לנו על כל השאלות האלה, יכול להיות שאנחנו צריכות גם תיאוריות נוספות שצריכות להשלים את התיאוריה הפמיניסטית. למשל, אנטי-מיליטריזם, אנטי-קפיטליזם וכו' וכו'.
ובכל זאת, מה התיאוריה הזאת כן, עדיין מה התיאוריה הפמיניסטית כן יכולה להציע? אז א', באמת הנושא של מגוון שדובר עליו, וענת דיברה עליו, והמון נשים פה דיברו עליו, אבל כל הנושא הזה של מגוון של רקעים, מגוון של זהויות, כל הנושא של הצטלבויות של זהויות, ההבנה שמציאות חייה של אישה שחיה במיינסטרים, היא לא דומה למציאות חייה של אישה שלא חיה במיינסטרים. המציאות חיים שלי בתור אישה פלסטינית במדינת ישראל לא דומה למציאות חייה של אישה יהודיה, כי אני לא נמנית על קבוצת הרוב. המציאות החיים של אישה חסרת מעמד שמנסה להיכנס לישראל או נסחרה לתוך ישראל ומנסה להילחם על קבלת תעודת זהות או זכויות, לא דומה למציאות חייה של אישה שמחזיקה באזרחות ישראלית, ולכן הנושא של ייצוג והנושא של מגוון הם חייבים באמת לבוא ביחד, גם אם זה אומר שלפעמים אני יושבת בפורומים שיש דעות שפחות נוח לי לשמוע, אבל זה דעות חשובות, כי באמת מה שאני יכולה להביא בתור מציאות חיים שלי, אישה אחרת, יש לי נקודות עיוורון שלי, אישה אחרת אולי אין לה, והפוך. ואני חושבת שהפוטנציאל הכי גדול שתמון גם בעניין של ייצוג, זה לא רק להתעסק עם הביולוגיה שלנו כנשים גברים, ולא רק להתעסק בסקס, יש את סקס ויש את ג'נדר באנגלית, אלא להתעסק בכל הנושא של איך מגדר יכול להתחבר או לפרק יחסי כוחות באשר הם. יחסי כוחות לא רק בין נשים לגברים, יחסי כוחות גם בין חברות שונות, ואיך בעצם הנושא של ייצוג נשים, אנחנו דואגות לזה שיהיו יותר נשים, אבל בלי לשחזר מבני כוח קיימים. ואני חושבת שזו בעיניי, זו הבשורה הכי טובה שיש לפמיניזם להציע. היא הבשורה שלוקחת את הפמיניזם כתיאוריה שמפרקת היררכיות ויחסי כוחות, ולא רק תיאוריה שבאה ואומרת, יש פה מטענים ביולוגיים שונים לנשים וגברים, ובואו, בואו עכשיו נחלק את החדר או נחלק את העוגה בצורה כזאת שהיא משיגה רק שוויון פורמלי. וזה גם מחייב אותנו, גם בתור פמיניסטיות, שנמנות על קבוצות שונות, להיות עם המון המון מודעות ודיבור על פריבילגיות שלנו, על נקודות עיוורון שלנו. אז האם זה מה שיביא את השלום והביטחון? אני לא יודעת. יכול להיות שזה בכלל רעיון לא כל כך מוצלח. אבל אני כן חושבת שאם אנחנו גם נתחיל לדבר על, כמו שאמרתי, על מבנים של כוח והיררכיות, ואיך אנחנו מפרקים את המבנים האלה, אני חושבת ששם טמון פוטנציאל גדול, וסליחה על זה שאני עוד פעם הורסת את המסיבה של 1325, אני חושבת שההחלטה היא החלטה מאוד מאוד חשובה, היא באמת מביאה הזדמנות, ואני רואה את זה גם דרך העבודה בארגון, זאת אומרת, גם בתוך איתך יש לנו דיונים מאוד סוערים, אבל גם מאוד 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 מפרים, שאני חושבת שחלק ממה שההחלטה הזאת מחייבת אותנו לעשות, במציאות כמו המציאות שבה אנחנו חיות בישראל, זה לשבת סביב השולחן ולשמוע אחת את השנייה, גם אם הדעות לא נוחות לנו, וגם אם קשה לנו לפעמים, אבל עדיין לא לוותר על השיח. זהו, תודה רבה. תודה רבה, שירין. אני רוצה גם ביחס למה שאת אמרת קצת, וגם אסיה אמרה קצת, אולי אם יש בעיה עם המילה פמיניזם, אולי יש בעיה עם... אז אני לפני כמה שנים הייתי במרוקו, ונשים שבעיניי פמיניסטיות, אבל הם אמרו שהן לא מתחברות למילה, אז הם החליפו לזה את השם לבומניסטיות או משהו כזה. ואז היה כזה מעגל שיח של נשים חרדיות, ופרופסור חנה הרצוג, שהיא לא כמו עכשיו, נכון? פרופסור חנה הרצוג ישבה ושמעה מנשים חרדיות, שבאה ואמרו לה, כן, לא מתחברות למילה, כאילו, אולי נחליף את המילה, ואז יהיה יותר קל לנשים להצטרף. וחנה הרצוג הזכירה, זה מתחבר למה שאמרה קמלה הריס, וזה עיקרון פמיניסטי חשוב מאוד בעיניי, שאנחנו יושבות על כתפי, והמילה הזאת, נשים, נלחמו, נשים מעבר לנלחמו, אפילו איבדו את החיים שלהם, והרבה מאוד בשביל
שכולנו נשב ונהנה מהפירות, ולכן אנחנו לא נחליף את המילה הזאת, ואנחנו נתמודד עם הקושי שהיא יוצרת, ואני אפילו אומרת שאם אנחנו נחליף, אז הרי אחר כך יגידו גם אם המילה החדשה יש בעיה, ונצטרך עוד פעם להחליף. יש מקום לכבד את הערך ואת זה שנשים נלחמו ונאבקו, בשביל שאנחנו נוכל להגיד, אנחנו מתחברות, אנחנו מתחברות לחלק, לא מתחברות בכלל, הכרת הטוב זה גם ערך חשוב. ועכשיו אנחנו נעבור לענת סרגוסטי, ששמעת פה את כל הדברים, ושמעת פה נשים שאמרו שהם בעד לספור ראשים, ושנשים אולי מביאות יותר שלום מדברים, אז בואי, תחרבי לנו את כל המסיבה בכלל, ותגידי לנו למה זה לא הדרך, ותעניין לנו על השאלה הזאת, האם נשים רוצות שלום יותר מגברים? אז קודם כל תודה שלקחתם את המקל הזה והשקתם את הפאנל הזה, ואני חושבת שזו הזדמנות נהדרת, 20 שנה ל-13-25, להתחיל לחשוב על הדברים האלה ולהסתכל טיפה אחורנית פרספקטיבה ולראות מה השגנו ומה לא השגנו, ואני כן קצת אמשיך את הקו של שירין לקלקל את החגיגה. אני אנסה לא להשתמש במילים נגטיביות מדי, כי יש פה מהות, ואני לא מתכחש למהות הזאת, והיא חשובה. אבל 20 שנה חלפו, ואנחנו יכולות להסתכל אחורנית, ובאמת לבחון את עצמנו במבחן תוצאה בשני מישורים. המישור האחד הוא המישור של הייצוג, שהתבסס ברובו על הכלי שהוא מאוד נוח, ולהשתמש בו של כלי של ספירת ראשים, והמישור השני זה באמת המישור ששואל, ואין לי תשובה ברורה אליו, האם נשים הן אכן יותר עודפות שלום מאשר גברים. בעניין הספירת ראשים, אני חייבת לומר שאם אני מסתכלת על המציאות שלנו בישראל היום, אז אני אומרת שספירת הראשים הזאת הביאה למצב שבו יש ייצוג של נשים אולי גדול יותר, אבל הנשים הן נשים שמרניות, שמובילות תפיסת עולם שמרנית, שהיא בעיקרה מחזירה אותנו למטבח, אם אני אגיד את זה בצורה טיפה יותר בוטה וקולוננית וקיצונית, כן? היא בסופו של דבר רוצה לשמור כל המילים היפות האלה של ערכי המשפחה וכל דבר הזה, שאני לא מזלזלת בערכי המשפחה, אבל בסופו של דבר זה מקפל בתוכו תפיסת עולם מאוד שמרנית, ואני מוצאת עצמי כפמיניסטית שנאבקתי במשך 20 שנה, ל-13-25, מקדמת תפיסות עולם שמרניות שבעצם מחזירות אותי אחורנית. אז במובן הזה אנחנו צריכות להסתכל גם למציאות הזאת בעיניים, ולחשוב עליה ולראות מה קורה איתה. עכשיו, בעניין של ייצוג נשים ונשים במוקדי קבלת החלטות, לא הייתה שום תקופה בהיסטוריה האנושית, ודאי לא בהיסטוריה החדשה, שבה אנשים שלטו בעולם, או שלטו בכלל, שאפשר לבחון על פיה האם נשים הם עושות את זה באופן אחר. ולכן כל מה שאנחנו אומרות מבוסס על כל מיני מחקרים וכל מיני תהליכים, שהם, התקפות שלהם היא ככל שהם מחקרים ותהליכים, והם לא מבוססים על מציאות שהייתה לנו. אני רואה במאמר מוסגר אזכיר בעניין הזה, את מה שאני קוראת לו, שיש לנו כאן בארץ, זה תסמונת גולדה. כן, גולדה הייתה אחת המנהיגות הראשונות בעולם נשים בארץ, אבל נקשר לשמה הכישלון הזה של מלחמת יום הכיפורים, ולכן תמיד שאומרים מתי תהיה בישראל ראש ממשלה אישה, אומרים לנו אבל גולדה. זאת אומרת, אם אישה הייתה אישה אחת והיא נכשלה, אז כמובן שלא יכולה להיות אישה אחרת, כי כמובן כל שאר הגברים שהיו פה ראשי ממשלה בישראל היו מוצלחים, ואף פעם לא טעו ולא הביאו אותנו לעברי פי פחת. אז יש את העניין הזה. והעניין השני הוא העניין של האם נשים הן באמת אכן יותר עודפות שלום, ופה אני רוצה להתחבר להציג לכם שלוש דוגמאות, ותרשו לי להשתמש באימג'ים. רגע, אני אעשה... אוקיי, סליחה. זה האימג' הראשון. לפני 11 שנים בערך, במשהו שהיה אז נציבות הבינלאומית לנשים ישראליות ופלסטיניות, אני כבר לא זוכרת את השם המדויק, International Women Commission קראנו לזה, ביצענו סדרה של שימועים שהשתתפו בהם עשרות נשים בכל רחבי הארץ,
והם, סיפקנו להם מרחב בטוח שבו הם יכלו לדבר על סוגיות של שלום וביטחון, בלי שיהיו גברים בסביבה, בלי שיהיו דעות שולטות, בלי שיהיו זה, בניסיון, באמת כן, זה היה ב-2009 שזה פורסם, ואחר כך פורסם עוד סיבוב ב-2011, לזקק את הקול הנשי ולהבין באמת באיזה שהם סוג של תנאי מעבדה, האם נשים מתחברות יותר למסרים של שלום, של פיוס, של פשרה, של מסע ומתן, שהן מתנגדות לאלימות, האם יש באמת הדבר הזה שאנחנו חושבות, או שעליו יושב כל נושא הזה 13-25, והצטערנו לראות שזה לא כך, לא רק שזה לא כך, אלא שלפעמים נשדות הרבה יותר לוחמניות והרבה יותר מיליטנטיות מאשר הגברים, מסיבות שונות ומשונות. עכשיו, אני מודה שאני כתבתי אחד מהטקסטים שפותחים את המחקר הזה שעשינו, וכל הזמן התלבטתי ביני לבין עצמי, כי זה בעצם הפגיש אותי בצורה מאוד אכזרית עם, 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 עם תפיסת עולם שהחזקתי בה, ושניסיתי לקדם אותה, שנשים, אם יהיו שם, אם רק יהיו נשים ליד שולחן המסע ומתן, אז יהיה המסע ומתן יתקדם הרבה יותר מהר. וניסיתי להסביר את זה במאמר באיזושהי דרך ששוב, כמו שרותי אמרה, ובצדק, 30%, 40%, שאנחנו צריכות שיהיה איזושהי מסה קריטית כדי לשנות את התפיסות, שנשים שבויות בכל מיני תפיסות של גברים וכולי, בסוף זה נמצא במקום שאין, לא הצלחנו לזקק את הפרספקטיבה שלנו באופן אותנטי ואורגני, בגלל שאנחנו שבויות, כמו שאמרה סימון בבואר, נעשינו נשים באיזשהו אופן, אבל אנחנו חיות באיזשהו עולם שהוא כולו גברי. הדוגמה השנייה שאני רוצה לתת לכם, זה מתוך עבודה של אומנית ישראלית שקוראים לה יעל ברטנה, שאני הייתה לי זכות לעבוד איתה, והיא רצתה לעשות ניסוי. והיא אמרה, what if women ruled the world, זה היה שם הניסוי, היא קיבלה השראה מסרט של סטנלי קובריק, שאני מאוד מאוד ממליצה עליו, דוקטור סטרנג' לאב, שיש בו איזה, הוא מביא לי כדי אבסורד, את מה שנקרא חדר המלחמה, ואת המלחמה, וזה היה בתקופת המלחמה הקרה בין ארצות הברית לברית המועצות, ויש חדר מלחמה כזה, שהם צריכים להתמודד עם מצב כאוטי, שבו העולם הולך להתפוצץ בפצצה גרעינית, והיא אמרה, אני אשים במקום הגברים, האלפה מייל שיש שם בסרט של קובריק, אני אשים נשים, אני אנסה לבחון סיטואציה, אני אבנה להם סיטואציה מתוסרטת, ואני אנסה לבחון האם נשים אכן מקבלות החלטות בצורה אחרת, האם הן מציעות החלטות אחרת, האם סביב השולחן נוצרת איזושהי דינמיקה אחרת. זה היה עבודה מאוד מעניינת, מין עבודת וידאו כזה, שחלקה מתוסרטת וחלקה אמיתית, והיו שם נשים אמיתיות עם שניהלו מנגנונים כאלה וניהלו מסעים ומתנים והיו בצמתים חשובים של קבלת החלטות, היו שם, לא יודעת מה, הגנרלית הראשונה של דנמרק, היו שם נשים באמת שוות ומצוינות, והתוצאה בסוף הייתה שלא כל כך, זאת אומרת שלא הצלחנו לחלץ איזושהי אמירה או איזשהו כיוון שאומר, אוקיי, נשים מביאות פה משהו אחר, ותאמינו לי שניסינו, זאת אומרת, אני, לזכותי אמר, אני לא הייתי שחקנית ולא מומחית, אני הייתי המודרייטור של הדיונים האלה, והיא הביאה המון המון נשים, והיו המון פורומים כאלה, זה מין מופע כזה, שהתקיים גם בדנמרק וגם בגרמניה, כמה וכמה פעמים, והיו ניסיונות כאלה לחלץ את הדבר הזה, וזה לא באמת קרה. זאת אומרת, שוב נפגשנו עם העניין הזה שהעובדה שאת אישה לא בהכרח מעידה על כך שיש לך תפיסת עולם אחרת. אני כן אגיד בעניין הזה שדווקא בנושא המגוון זה כן הוכיח את עצמו, כי נשים שבאו מאזורים של סכסוך ממש וחוו על בשרן, בין אם זה נשים, הייתה שם אישה מעיראק, והייתה מישהי מקורדיסטן, והייתה מישהי שברחה מסוריה, והייתה מישהי שברחה מאפריקה, נשים האלה הביאו איתן הרבה יותר, הפרספקטיבה שלהם הייתה הרבה יותר אותנטית מאשר נשים שגדלו באירופה המערבית, כן, בכל מיני אקדמיות, וגדלו במקום יחסית נוח ועשיר. והדוגמה האחרונה שלי היא זאת, וזה לב, אני חושבת שזה הפיל שבחדר שאנחנו כל כך מדברות עליו, זה הנושא של דת ומדינה. למה אני הביאה את הדוגמה הזאת? זה רון ארד וזאת תמי ארד. עכשיו, רון ארד נפל בשבי ב-88, ותמי ארד נשארה עגונה, וחייה פשוט היו ממושכנים
גם לטובת כל נושא הדת, השליטה של הדת בדיני האישות שלנו, וגם כי רון ארד היה סוג של גיבור, וככל שרצו לשחרר אותה מהגינות שלה, היו צריכים להכריז עליו שהוא מת. עכשיו, אי אפשר להכריז עליו שהוא מת, כי הוא נכס אסטרטגי לישראל בכל מיני מובנים, והוא בעצם, הוא סמל, והיא שילמה את המחיר של הסמל הזה. עכשיו, תראו, לתמי ארד אין אפילו ערך בוויקיפדיה. עכשיו, היא באמת, החיים שלה נהרסו לגמרי. היא לא יכלה להתחתן, היא לא יכלה ללד את ילדים אחרים, בגלל כל המגבלות והאיסורים הדתיים האלה. וזה חלק הלב של נושא של שלום וביטחון, של נשים וביטחון, ושל 1325, והוא לא נמצא על השולחן. כל החיבור הזה עם הדת, כמה הדת שולטת לנו בחיים, וכמה הנושא של הדת הוא דומיננטי בתהליכים של קבלת ההחלטות, וכמה הנושא של הדת גורם לכך שיותר נשים עם תפיסות עולם שמרניות נכנסות למוקדי קבלת החלטות, ולא נשים עם תפיסות עולם שוויוניות, וכמה אישה כמו אסתי לא יכולה לשבת ליד שולחן קבלת החלטות מסיבות מובטות לגמרי, שאין להם שום, הן לא מעוגנות בשום מציאות, וזה גם לא היה המצב בעבר, אפילו בהיסטוריה שלנו בישראל עצמה. וכמה, מי יכול לדמיין בכלל מצב שאישה פלסטינית, אזרחית ישראל, תשב בשולחן המסע ומתן עם הפלסטינים, כי יש לה, היא מביאה את המטענים אחרים, זה לא יעלה על הדעת. ולכן, ופה אנחנו, פה הקושי שלנו. ולכן אני חושבת שמה שאנחנו צריכות לשאול את עצמנו, זה לא איזה סוג של, אני לא רוצה להיות שוטרת הפמיניסטיות, ואני לא חושבת שאף אחד מאיתנו רוצה להיות השוטרת הזאת, השעון שלי מצלצל, אז עוד דקה, אבל אנחנו צריכות כן להסתכל מסביבנו, לחשוב מי השותפים שלנו למהלך הזה, ואם השלום והביטחון זה הנושא שאנחנו רוצות לקדם אותו, אז אנחנו צריכות להסתכל סביבנו ולפתוח את הפרספקטיבה שלנו ולראות מי השותפים שלנו, ויכול להיות שאנחנו נחליט ונמצא שהשותפים שלנו הם גברים אולי, כן? יכול להיות, יכול להיות שהגיע הזמן שהפמיניזם הגיע לאיזושהי נקודה שבה אנחנו צריכות להסתכל רוחבית, ולהחליט איך אנחנו מתקדמים פה והלאה, כי אחרת אנחנו מוצאות את עצמנו בסוג של לופ, שהוא לא עומד במבחן תוצאה, והוא לא הביא אותנו ליעדים שחשבנו עליהם, אי אז בשנת 2000, באוקטובר 2000, כשהוחלטה החלטה 1325, וב-2005, כשההחלטה הזאת קיבלה ביטוי בחוק הישראלי. תודה רבה, ענת. מאוד מאוד רגשת, אני לא יודעת אם את כאילו לא רואים, זה הבעיה של הזום הזה, אבל זה ממש נשים שדמעו שהגשת את התמונה של את תמי ארד ואת האמירה המהדהדת הזאת. שלחו לי קצת תגובות מהפייסבוק, ויש כאן כמה שאלות שאני אפתח אותן עכשיו לפאנל. שרה יערוני, דוקטור שרה יערוני שואלת, היא אומרת, השאלה היא לא אם נשים פמיניסטיות או לא. ייצוג מהותי עוסק באופן שבו נשים נבחרות עוסקות באופן משמעותי בזכויות נשים, בקידום חוקים למשל, שמטבעים עם קבוצות גדולות של נשים ומבוססים על תהליכים דמוקרטיים של התייעצות. ורד שפינר אומרת שחבל שאנחנו עושים פה את הדיון אם אנחנו פמיניסטיות או לא, חבל שמגדירים אותנו, כי שוויון הוא דבר בסיסי שמתבקש מגודלנו ביחס לאוכלוסייה, ועל זה אני אומרת אמן כן יהי רצון כמובן, אבל... ואסיה, תסתכלי בפייסבוק, היא נתנו לך מחמאה, אז תראי שם מה, כן, מה, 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 מה כתבו שם, ואני אשמח אם מישהי רוצה לענות ל... רגע, את לא רוצה להקריא את המחמאה שכולם שמו? אז הנה אני אקריא. התחומה שלך לקעקוע, הדיכוטומיה בין פמיניסטיות ולא פמיניסטיות, ולהעלות אפשרויות של פמיניזם טבעי או אסנציאלי, מרחיבה ויצירתית, תודה. ומתווה את זה יפה פרלוביץ', אז קיבלת, אני נתתי לך הערה, כאן קיבלת מחמאה, אז איזן את זה, אני מקווה. אני אפתח, נשאל את דפנה, פרופסור דפנה הקר,
גם כן ההתכתבות שלה במייל עוררה יחד עם ענת סרגוסטי את הפאנל הזה, אז אם את רוצה להפנות שאלה, ואני אשמח אם האנשים האחרות שנוכחות כאן רוצות לכתוב או להגיב בצ'אט, אני אסוף ואשאל, וגם חברות הפאנל, אם לא נעשה אחר כך עוד איזשהו סבבות בפאנל, אבל דפנה, בבקשה. תודה, אז אני באמת מודה על צהריים מאוד מאוד מעניינים וחשובים, וגם שמחה על החוטים שנמתחים בו בין המשבצות, בין המייסדות של איתך מעכי, לעובדות של איתך מעכי, לפורשות של איתך מעכי, אסיה שהייתה אחת התלמידות שאני לעולם לא אשכח, ואני חושבת שהמפגש עם אסיה באופן מיוחד לימד אותי על העיוורון שלי ועל כמה באמת חשוב המפגש עם נשים שבאות ממקומות שונים. אני יוצאת גם משיעור שהיה בבוקר, ואני כל פעם נדהמת מחדש, איך שיעור מבוא בפמיניזם, לתואר ראשון, תוך 4 שיעורים, משנה לנשים את החיים. אז לא מעניין אותי כל כך להגיד, כן פמיניסטית או לא פמיניסטית. זה המרצה, זה המרצה. ברור, ברור. אני אומרת לכם, זה פשוט, זה mind blowing. במובן הזה שפשוט זה כיתה של 140, והיום מצאתי איזה דרך למרות הזום לחלק לקבוצות ולפגוש אותם באופן קצת יותר אינטימי. והידע הכל כך בסיסי הזה, שהם לא נחשפו אליו בכל 20 ומשהו שנותיהן, וברגע, שוב, טקסטים נורא בסיסיים, ואנחנו בתחילת הסמסטר 4 שיעורים, והן פשוט מדווחות על חוויה של התפכחות ושל התעוררות ושל הבנת עומק, ושל רפלקס, הם משבוע לשבוע, רק בכל זמן יש להם קבוצת וואטסאפ של 100+ אנשים שמתכתבים על הטקסטים. זה בעיניי הדבר, זאת אומרת, כי באמת הרבה פעמים כשכבר מגיעות נשים, אז הן נשים שלא עברו שום דבר מהדבר הזה, ואז לא פלא בעיניי שאין להם חזון פמיניסטי, ושהן לא יודעות להקשיב באיזה אופן מיוחד, כי לפי גיליגן, אלה נשים שהדחיקו את הקול הנשי כדי להסתדר בעולם הגברי, אז הן לא מביאות את הקול הנשי. ואם הן לא מביאות פמיניזם איתם, אז הן פשוט הגבריות ההגמונית רק בגוף של אישה, זה לא מאוד מעניין. אז אני רוצה לשאול אתכן על המקום של ידע פמיניסטי ושל השכלה ושל של הבנה של ההיסטוריה שממנו, כן, לחזור חזרה למה שענת טהון התחילה ממנו, של היסטוריה שממנו אנחנו צומחות, ואיך אנחנו מרחיבות את המעגלים האלה, כי בעיניי בלי זה באמת נמשיך לדשדש. תודה. רגע, יש כאן עוד שאלה, מישהי כאן אומרת שהיא סטודנטית בקורס והיא מחזקת את דברייך, אבל אם יש שאלות שרוצות לשאול בצ'אט, זו ההזדמנות, כאילו, אם יש שאלות שמעניין להפנות למי מהפאנל, ואני רוצה, כאילו, אני אעביר את השאלה של דפנה אל כולם לסבב קטן, וגם אני אשמח אם יש איזושהי רפלקציה, בכל אופן אחרי הסבב, אם יש מישהי ששמע משהו שאולי טיפה משנה, או להפך מחזק את העמדה שהגיעה אליו עם קטרינה, נעשה באותו סדר שבאנו, אלא אם כן יש מישהי שרוצה להתחיל. ענת. טוב, קודם כל באמת תודה לסבב המרתק. כמה נקודות מאוד קצרות. אני חושבת שאנחנו לא חייבות להיות במתח בין חגיגה לשבר. אני חושבת שיש לנו מה לחגוג על המסגור של הצרכים שלנו. וזה אקט מאוד חשוב, זה היה בשנת 2000, זה היה בחקיקה, זה היה בהחלטת ממשלה, ואני חושבת שאנחנו לא מרבות לחגוג, הרבה פעמים גם באמת אין מה, אבל יש כן מקום לציין את ההישגים החשובים שלנו, ואיך אנחנו כל פעם עולות עוד שלב, גם אם הוא אחרי זה, גם אם יש נסיגה אחר כך. אני רוצה להתייחס, ענת אמרת, התייחסת לנקודה מאוד חשובה של מסה קריטית ביחס לייצוג, ופה אני אחבר בין הכמיהה למסה קריטית לבין הרצון לייצוג פמיניסטי, כי המחקרים מראים שמסה קריטית מספרית לא מספיקה
הרבה פעמים דווקא זה לא מחייב איזשהו מספר שהוא יהיה הרף שאחריו יהיה יותר קל להביע עמדות פמיניסטיות, אלא דווקא חיבור של נשים פמיניסטיות ששותפות גורל באיזושהי מידה, גם אם לא מסכימות, גם בזירה הפוליטית וגם בזירה הכלכלית, הם אלו שמייצרות שינוי. אז זה לא יכול להיות מיעוט מאוד קטן, אבל זה לאו דווקא חייב להיות איזשהו אפילו רק של 40 או 50 אחוז, אלא בכל זאת איזשהו רקע, ניסיון, ובאמת אותה שותפות גורל שמייצרת את המסה הקריטית הזאת כדי שאפשר יהיה להנכיח את הקולות. כי הרבה פעמים שם מגיע הקושי, גם אם יש ייצוג, יש חשש מאוד גדול להביע את הקולות. ואני אסיים בהתייחסות לשאלה האם נשים הן מביאות יותר שלום, ואני מסכימה מאוד שהאמירה הזאת היא מהותנית, והרבה פעמים במבחן המציאות היא לא נכונה. אני חושבת שצריך להזיז אותה קצת, ככה את השאלה הזאת, ולהגיד האם אפשר להגיע לשלום ללא פרספקטיבות של נשים. ופה אני חושבת שהתשובה היא לא. אני מאמינה בכל ליבי שחלק באמת המפתח להגעה לא רק לשלום, אלא שלום בר קיימה, מחייב את אותן פרספקטיבות, את אותן התייחסויות של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה, וגם אם יש לנו דוגמאות של נשים שהן לא מקדמות שלום, אני חושבת שאם היעדר הקולות האלו בהכרח לא יביאו שלום, ולכן אני חושבת שזה המישן שלנו, להביא את הקולות האלו גם ברמה המספרית, אבל בוודאי ברמה המהותית של איך אפשר לקדם את האג'נדה הזאת ולשים אותה על השולחן. שוב, תודה. תודה, ענת. פרופסור קדרי, אני, לפני שאני נותנת לך להגיד, אני רק רוצה להקריא הערה של דוקטור תגריד, שניסיתי לחפש את הכל ולא ראיתי, אבל שלום. היא כותבת שגיליגן הדגישה את חשיבות מעגלי נשים, כמו שאנחנו עושות במרחב שלנו, ויש כאן שאלה בסוף לענת סרגוסטי, האם לדעתך המציאות שבה לנשים אין תרומה שונה לדיון בשלום וביטחון נובע מהיעדר מודעות פמיניסטית, או הבעיה במקום אחר, וזה קצת מתכתב עם הדברים של דפנה, שתשבי על זה תכף יגיע עורך, פרופסור קדרי בבקשה. אני אגב איתך כאילו ב... ההערה היא לא שלי, ההערה היא לא שלי. היא לא שלך? לא, לא כתבתי, אני אמרתי שיש לי הערה, אני אומר אותה, אם תרצי. לינה עתמנה כתבה את זה. אני כתבתי אותה, לינה עתמנה. כן, אני אחת הסטודנטיות של פרופסור דפנה אקר, ואני כן למדתי את זה היום בקורס בכל פעם. הקורס הזה זה סוג של מגדלור, שכל פעם חושף אותנו לנושא. אני אישית כסטודנטית ערבייה, אני נהנית, אני קוראת את המאמר 3-4 פעמים להטמיע, להבין את זה עוד יותר, ואני מאוד נהנית. ואני כל הרצאה, אני סופרת כמה סטודנטים ערבים בכל הרצאה. ובדיוק זה ככה, גליגן הדגיש את חשיבות המעגלי האנשים האלה, ובדיוק אנחנו מטמיעות את זה במרחב שלנו. תודה רבה על ההזדמנות הזאת, תודה. תודה, אלנה. תגריד, אנחנו ניתן רק לפרופסור קדרי לענות, ואז אני אפנה אלייך לשאלה. פרופסור קדרי, אני רוצה רק להגיד שאני איתך, שאני חושבת באמת שאנחנו פשוט, זה כאילו דיון תיאורטי, כי עוד לא הגענו ל-50-50, אז אנחנו לא יודעות מה יקרה, כאילו אחרי שנגיע ל-50-50, נעשה עוד פעם דיון כזה, ונראה אם באמת נשים מקדמות שלום או לא, כאילו, אני בעד לנסות את המתכון שלך, כן. אז אני באמת, אני אהיה מאוד קצרה, ואני גם אסירה תודה על ההזדמנות לדבר כאן, אני אשתף כאן, וזה היה מרתק, באמת, הצלחתם להביא פה מקבץ של זוויות ושל תכנים ושל תובנות, שזה באמת נדיר. אז אין בינינו חילוקי דעות של ממש, אני מסכימה למשל לכל מה שענת אמרה גם עכשיו בדברי הסיום, ואני מודעת לכל המגבלות, ואני מודעת גם לתהייה הזאת של האם נשים יותר עודפות שלום מגברים, כן או לא, לכל אחת מאיתנו יש את ההתנסויות שלה, ואני חושבת שהמחקרים גם באמת פשוט לא לגמרי סגורים על זה, למרות אותם מחקרים שבאמת של נשים עושות שלום, שהן מביאות תמיד לשולחן, על כך שהסכמים שבהם שותפו נשים והיו חלק מן התהליך, הם באמת יציבים יותר ומחזיקים מעמד יותר, וזה גם
אינטואיטיבית נשמע מאוד מאוד נכון. הטיעון שלי היה פשוט שאנחנו צריכות בעצם לעשות פה איזשהו שיפט, כמעט אפילו פרדיים שיפט, להתחיל לדבר מתוך המקום של המובנות מאליה, שנקודת המוצא צריכה להיות 50-50, אחר כך נמשיך לדבר, אחר כך באמת נראה אז מה קורה. אבל זה לא מתוך איזשהו תנו לנו את הפירורים ותעשו לנו טובה, והתביעה שלנו צריכה להיות פשוט מאוד מאוד ישירה. אנחנו חלק בכל מקום, בכל מצב, נקודת המוצא חייבת להיות חצי חצי, עם הגיוון שבאמת ישראל באמת הייתה הראשונה בעולם שהכניסה את העיקרון הזה של הגיוון בחקיקה ראשית. זה שזה לא קורה, זה בעיה אחרת, אבל זה באמת הישג עצום של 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 איתך מעקי ושל האחרות שהיו שותפות לעשייה הזאת. אז עם הגיוון, וכמו שאמרתי גם ברמה הפרגמטית, אפילו השעה הזאת בינינו הראתה כמה יהיה לנו קשה לתת את אותה תעודת הכשר של מי באמת פמיניסטית ומי עונה לכל האמות המידה האלה. ודאי שהחינוך הוא מפתח, ודאי שאם נגיע למצב שבו לימודי מגדר והיסטוריה של סופרג'יסטיות בישראל, של התאחדות נשים למען שיווי זכויות בארץ ישראל, 100 שנה חגגנו בשנה שעברה להקמתן, מי שמעה עליהן? אז כשזה יהיה חלק מתוכנית הלימודים של כל תלמיד ותלמידה בישראל, כולל החינוך העצמאי, באמת המשיכה תבוא 10 פעמים לפני שזה יקרה, אם נגיע לשם, אז אני מניחה שיהיה לנו באמת הרבה יותר קל להיות בטוחות שאנשים שתיבחרנה באמת יקדמו את מה שבליבנו ובנפשנו. אבל אני מנסה להיות ריאלית, ולכן אמרתי, הפריטטיות צריכה להיות מעכשיו נקודת מוצא, נקודת פתיחה של כולנו. תודה רבה. תגריד, דוקטור תגריד, מה שלומך? תודה, יופי, אסתי, תודה רבה על הפאנל, מרתק, אני הקשבתי, אמנם לא הייתי שם בתמונה, אבל הקשבתי בקשב רב, ומסכימה אתכן על התהיות שהעליתן, במיוחד בנושאים של מהותנות, שאלות על מהותנות, גם מהותנות אסטרטגית, יש מושג את המהותנות אסטרטגית, כן, אפשר להשתמש במושג הזה כדי לנתח, למה חשוב לנו שיהיה ייצוג של נשים, ולספור מה שאמרתם, לספור ראשים, לא רק לחפש את האיכויות של נשים, לא על חשבון האיכויות של נשים. אבל שוב פעם, השאלות של מי היא פמיניסטית ואיזה סוג של פמיניזם, גם היא עולה. אבל האמת שאני רוצה ללכת לנושא, אחר ששמעתי את ענת סרגוסטי, אז נשים פלסטיניות, אזרחיות במדינת ישראל, הן בכלל וכלל לא נמנות פה, אז שוב פעם, אני חשבתי שבגלל שזה תמיד, שזה בדיוק יושב על ה... על המקום שבו עמים מסוכסכים אמורים יותר להביא ייצוג של נחלשים ומודרים ושוליים לפלסטינים, זה אמור להיות פתח מאוד ברור ומחייב שייצוג תואם פרופורציונלי של הפלסטינים, כולל פה, לא רק עם הפלסטינים מחוץ למדינת, שאיתם כביכול הסכסוך נמצא באופן עמוק. זה, אם זה לא יקרה, כלומר, אם זה יקרה, אז כייצוגן באוכלוסייה הכללית, הן צריכות להיות מיוצגות שם. זאת הבעיה שלהן, למצוא מי כן תהיה שם, איזה דיון פנימי יש להן, כמו שהדיון הזה עלה עכשיו. זה דבר אחד. ב', אני מזכירה לנו שכשהפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, הוצאו אל מחוץ להסכמים, כמו באוסלו למשל, משני הצדדים, גם מהצד הפלסטיני וגם מהצד הישראלי, הדברים הביאו לתגובות שהתבטאו, אני אזכיר רק בקצרה, את הדוקומנט שהוציאו מ-2006, איך קראנו לזה? התסעורת אל-אשתימאי, איך קראנו לזה? החזון, החזון העתידי. איך הפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, רואים את זה. ויצאו משם כמה וכמה מסמכים כאלה, מסמכי החזון. לפחות שלושה יודעים לנו. ככה שאנחנו לא רוצות לחזור לאותו מקום. אם כבר משהו שבא לתקן, אז זה לא רק ברמה של נשים מקבוצות פריבילגיות, או מי שמשתייכות לקבוצה הפריבילגית הגדולה יותר, על הגיוונים בתוכה, בין אם אלה אשכנזים מזרחים, והם רוסיות ודתיות וחרדיות וכיוצא בזה. צריך
במלוא מובן המילה, למלא את אחר מה שהיא מבטיחה, 13-20, מבטיח 13-25. אגב, ב-2006, בדיוק כשזה יצא, והיה איזשהו כנס קטן מאוד בוואן ליר, ואולי ב-2006-2007, ערב נפילת בשבי, שני החיילים שנפלו בשבי בלבנון, אני לא זוכרת את השם שלהם, סליחה, כתבתי מאמר בעקבות הכנס שהיה שם, או לכנס שהיה שם, שבו לקחתי חלק והצגתי משהו, ואני הראיתי את ההתלבטות של נשים ערביות פלסטינות בתוך אזרחיות ישראל, בכל מה שקשור לייצוגן בתוך הוועידות האלה, שאמורות פעם לקום. אז שוב פעם, אני רק מדגישה שאותם ויכוחים שהועלו כאן, בטח יהיו בקבוצות אחרות או קבוצות משנה, אבל שומה על כולם לחשוב, אם כבר, אז בייצוגים הולמים פרופורציונליים, לא כפי שהיה עד כה. תודה. תודה רבה, תגריד, ואני רוצה, ענת, שתעני בבקשה לשאלה ששאלו אותך בצ'אט, ובכלל לסכם, האם לדעתך המציאות שבה לנשים עם תרומה שונה לנשים, נובע מהיעדר מודעות או הבעיה במקום אחר, כאילו דפנה גם דברה על ידע, כי אין הרבה שאלות כאן שואלים, כאילו האם ידע יכול לפתור את הבעיה, וגם כאילו יש את ה... עמדה הנגדית שפרופסור הלפרי חדרי ממשיכה להחזיק בה, ואני גם אומרת שצריך כאילו לפחות אחרי שנגיע ל-50-50, אז אנחנו יכולות לחשוב מחדש, כאילו אם זה עובד או לא עובד, אבל אנחנו עוד לא נמצאות שם, ואיך... לא. אז השאלה אם זה עמדה נגדית, כאילו, אני חושבת שזה דברים משלימים, אין ספק שידע, כאילו... הקלישאה והאמת אומרת שידע הוא כוח, אין ספק שידע הוא מאוד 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 חשוב, אבל אני הייתי רוצה שהידע הזה יונחל גם בגילים יותר צעירים וגם לגברים, לא רק לנשים. זאת אומרת, זה לא רק נשים שבוחרות ללכת ללמוד לימודי מגדר באוניברסיטה, שזה פלח, אני חושבת, מאוד צר לצערי, גם אוכלוסיית הסטודנטים וגם בכלל מאוכלוסייה בכלל שבוחר במסלול הזה, שרק הם יחשפו לוואו הזה, ופתאום להם ייפול האסימון ויפתחו להם העיניים. הייתי שמחה אם זה היה משהו שלומדים אותו גם בבתי ספר, אבל גם גברים, זאת אומרת, אנחנו חייבות להסתכל על החברה כמכלול, גם, וזה לא סותר את מה שרותי אמרה על ה-50-50, זה נכון ה-50-50. אני לא יודעת אם בסופו של דבר כשיהיו 50-50, אנחנו נוכל להגיד, וואלה, עכשיו יש מקום גם לאנשים השמרניות, וגם לנשים המקדמות השלום, וגם לנשים פלסטיניות, וגם נשים חרדיות, עם ה-50-50 הזה יהיה באמת המיקס, הפאזל הזה של החברה שהוא כל כך חשוב עם הקולות השונים, אין לי מושג זה, אבל הלוואי וזה כך יהיה, אבל הידע הוא סופר חשוב, וההמשגה של הדברים, וההבנה של הדברים האלה, שוב אני חוזרת שוב לתמי ארד, הסיפור הזה שרון ארד מחזיק את האתוס הישראלי, הציוני הזה, והמטבע הלשון הזאת של הנבט השבוי, אין, אף אחד לא יודע אם חלו שבוי, אם הוא מת, אם הוא, מה קורה איתו, אבל היא, החיים שלה נגמרו בגיל 20 וקצת, עם ילדה אחת וזהו. אז זה הדברים בעצם שאנחנו צריכים בסוף, זה יורד לרזולוציה הזאת של, של, של החיים עצמם, כמו שאומרות. אז כן, אז 50-50, שיתוף של גברים וידע, בעיניי אנחנו, ולא להפסיק, פטישים בראש, של הבגאצים ושל הדיונים האלה ושל ה... ולהנחיח את כל הדבר הזה, כן? אני חושבת שכן. שירין רצתה גם להגיב במשפט, אז אני אשמח אם את תוכל, ונטע לוי, אני מקווה שרשמת, יש פה מתכון ממש כאילו את כל הרכיבים, כאילו, כמויות צריך לזה. ממש תגובה קצרה, לתגריד חזיחי, אני רוצה רק להגיד שבאיתך מעקי, כשאנחנו באמת מגישות את כל המכתבים והבגצים וכולי, אנחנו תמיד דואגות לעניין של מגוון, עד כדי כך שאנחנו ממש רוטפות אחרי נשים ערביות ופלסטיניות, שחיו בתוך ישראל, לתת לנו שמות שלהם אם הן רוצות להיות בוועדה כזאת או אחרת, אז זה כן משהו שהוא נעשה, ומאוד מאוד מקפידים עליו. ולענת ההון אני רוצה להגיד שאני באמת, כאילו בהמשך של הדברים שאמרת בתגובה שלך, אני גם לא אומרת לא באופן מוחלט, זאת אומרת, אני פשוט
באמת הפרקליט של השטן, אני, ב, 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 על הכיסא הזה שבו אני יושבת, אני רוצה להרער על הנחות ורוצה להיות עם עין ביקורתית כל הזמן, אבל אני גם לא אומרת שנשים, אני לא אומרת באופן מוחלט שנשים לא יכולות לעשות שלום. וגם נקודה אחרונה, שבאמת על הנושא של ה-50%, ורות הלפרין קדרי תודה באמת על הנקודה הזאת, זה לא שלא ידעתי אותה, אבל זה אני באמת מקווה שנוכל להגיע למקום הזה, כי גם אנחנו בתור נשים, שאני למשל רואה, אוקיי, נשים 30% מהכנסת בישראל, יש ייצוג של נשים, אנחנו שמחות, אבל אנחנו באמת שוכחות שנקודת הקוצה צריכה להיות 50% בכלל. ואולי כשבאמת נגיע ל-50%, אולי גם נוכל גם לטפל בעוד כמה דברים אחרים. למשל, אחד מהפילים שיש בחדר שאני גם לא עומדת לדבר עליהם, זה גם איך אנחנו כנשים, בגלל שזורקים לנו את הפרוטות האלה, גם מתחילות להתחרות אחת לשנייה, ושמות רגל אחת לשנייה. וזה גם עוד איזה משהו, אני ראיתי את זה גם בעבודה שלי בארגונים בינלאומיים, זאת אומרת שיש איזו אישה אחת, שזה אחוז קטן של איזו אישה אחת, שמייצגת איזשהו מיעוט קטן, נותנים לה את התפקיד של מנהלת, ובמקום הזה היא הכי לא פמיניסטית בפרקטיקה שלה, כי היא מרגישה שאולי נשים אחרות מתחרות איתה, ואולי כשנגיע ל-50% ונשב על כיסא נוח, אז גם באמת נוכל ביתר נוחות לנשים אחרות. זהו, תודה. אני מזכירה שהצעת חוק הזאת של מרב מיכאלי נמצאת בבוידם של הכנסת כבר הרבה מאוד שנים, ואולי כדאי לעבר אותה ולהתחיל משם, זה יכול לעזור אם החרדים לא יהיו בממשלה, כאילו רמז, אבל בואו. אסיה, את רוצה לסכם? אני רוצה לפני זה גם מאוד מאוד להודות לאלה אלון, המנכ"לית הנוכחית של איתך מעקי, שכל הזמן אוספת לי את השאלות, כאילו זה לא שאני מצליחה לעשות את זה, יש לי עוזרות עוזרת גולה, ובכלל תודה רבה לך אלה על הנוכחות שלך ועל כל התרומה לכל השפע הענק הזה של מה שמתרחש כאן. אסיה. כן, אז אני רוצה 3 נקודות קצרות, אני יודעת שהזמן דוחק, אז נקודה אחת, יעל כתבה שם קודם, אבל היו חברות כנסת ישראליות שבשנות ה-50 הגישו הצעות חוק לקידום החינוך חינם ונישואים אזרחים, אז באמת אני מרגישה צורך להגיד תודה על ההערה, הכוונה היא כמובן לא שישראליות אשכנזיות לא חושבות על דברים כאלה, אלא יש פה פוטנציאל לשותפות ולתפיסה מגובשת ודומה מאוד בקרב נשים דוברות רוסית, נגיד שהן שותפות לאותם דעות. אז זה דבר ראשון, אבל מה שכן, במקרה שמתי לב שהם אחד נולדה בליטא ושנייה באוקראינה. אז כאילו אני אומרת, אולי יש פה איזה קטע. וגם סבתא שלהם כנראה הייתה... הם ממש משם. אז דבר שני שאני רוצה להגיד, וענת, לענת סרגוסטי, שמלאת הערכה לכל הדוברות ואלייך, על הנושא של דת, אני מצד אחד מסכימה איתך, ואני חושבת שדבר מעניין, שאם אנחנו על נשים דוברות רוסית, שאחד הדברים שאנחנו רגילים אליהם, זה נישואים שבישראל נקראים נישואי תערובת, מילה מזעזעת בפני עצמה, אבל ברוסיה זה היה לגמרי, יהודים התחתנו ללא יהודים לרוסים ומוסלמים, וזה היה נורא טבעי, ואני חושבת שזה יכול להיות משהו פורץ דרך. אבל מצד שני, אני חושבת שכשלמדתי תלמוד, גם אני חושבת יחד איתך, ענת, וגם עם רות, אני זוכרת שהעולם הזה של פרשנות פמיניסטית, של תלמוד, של התורה וזה, זה משהו שפתח בעיניי עולם שלא הכרתי, ואני הייתי אומרת, יש פה גם פוטנציאל לשיתוף פעולה, ולא הייתי כזה מפרידה, אולי אני אומרת דברים בנאלי, אבל לא הייתי מפרידה ואומרת, אוקיי, שמרנות היא רק בצד הדתי. ודבר האחרון, וזה לרות קדרי, אני רוצה להגיד, את מדברת על 50%, אני איתך, אני רוצה להזכיר את מה שרות בדר גינסבורג אמרה, היא אמרה מתי היא תרגיש מסופקת מייצוג של נשים בבית המשפט העליון, והיא אמרה שכל, כולם בעצם, כל 9 השופטות יהיו שופטות, נכון? אז אני כאילו אומרת, בוא נכוון קצת עוד יותר גבוה, בוא נלך על 100%, ואז בטח נמצא גם מגוון, וגם נשים פמיניסטיות, ואני חושבת שזאת המטרה בהחלט ראויה. תודה רבה. תודה רבה אסיה, ועשית לנו גם קישור ופרומו לאירוע הבא בשעה 17:00, שעוסק ברות ביידר גינסבורג, אז
יש לכולם זמן ללכת להתרענן ולנוח ולבוא בכוחות מחודשים לדיון, לדיון עליה. אני מאוד מאוד רוצה להודות לענת ולפרופסור רות אלטרין קדרי ולאסיה ולשירים ולענת סרגוסטי, כל אחת על, על הזמן שלכן ועל, ועל הקשב ולפני ועל הרצון באמת המשותף לעשות פאנל חכם ועשיר. אני חושבת שאנשים נהנו והעריכו את, את הזמן ואת המשמעות המיוחדת שנתתם להם, ואני ממש ממש רוצה לקוות ולייחל שבאמת שיהיו שם 50-50 במהרה בימינו אמן, לפני המשיכה כאילו, ושאנשים האלה כולן תהיה לנשים פמיניסטיות, נשים שמבינות מה זה, שתהיינה נשים מגוונות קודם כל, אבל גם שתבנה מה זה ייצוג אימהותי ותפעלנה למען נשים ולמען שוויון ולמען שלום ולמען ביטחון, ואני, את יודעת, כולם ירוויחו מזה, נשים, גברים, הילדים שלנו, הנכדים, מרצה השם, זה העולם שאנחנו רוצים לחיות בו, ובשביל זה אנחנו פה בשביל לפעול שנגיע לשם. אני ממש ממש מודה לכולם, לכולן. תודה, אסתי. עוד בשמחות, כמו שאומרים, הערב בחמש. להתראות.